ערב טוב. ערב טוב לכולם. אנחנו ממשיכים בסדרה הוכחות מדעיות, תורה ומדע. ברוך השם, ההרצאות הקודמות שהסרטנו פה כבר הגיעו להמון אנשים, צופים בזה באינטרנט. אז ככה שהדברים נודדים לכל מיני אוזניים. אנחנו ממשיכים. אתם זוכרים שפעם שעברה ושבוע שעבר הגעתי עד להוכחות על השמש, על מספר הכוכבים. היום אני ממשיך. כידוע, מצוות ברית מילה, מצווה אחת משלושת האותות שעם ישראל קיבל מבורא עולם. דיברנו גם על ברית מילה. בואו רק בקצרה, רק נמיד זה טוב להזכיר את השקף האחרון ולהמשיך הלאה. אנחנו יודעים שהבורא עולם קראת עם עם ישראל שלוש אותות. נכון שיש תרי"ג מצוות, 613 מצוות, נכון. אבל יש שלוש מהם שהן יוצאות דופן, שעליהם נאמר אות אי ביני וביניכם. אות. אות זה סימן, כולם מבינים מה זה אות. אומרת התורה שלושת האותות, ראשי תיבות שבת. שין, בית, תף, שבת, ברית, תפילין. מה מיוחד בשלושת המצוות האלה? על שבת נאמר אות אי ביני וביניכם, על ברית מילה נאמר והיה לברית בבשר עולתכם, ועל תפילין נאמר והיה לאות על ידיך. אלה שלושת האותות. וגם כתוב בתורה, על פי שני עדים יקום דבר. צריך היהודי שיהיה בו שני עדויות כל יום שהוא יהודי, ולכן במימות השבוע יש לו את ברית מילה כל הזמן, יש לו תפילין שישה ימים, אז יש בו שני אותות. בשבת עצמה שלא מניחים תפילין, השבת עצמה היא אות, ככה שגם בשבת יש בך שני אותות. זה קצת הקדמה לדבר. אחד מהאותות, כמו שאמרנו, זה ברית בבשר, אורלה. ובאמת, הרי ברור שללא תורה שבעל פה, כמו שהעברתי בהרצאות הקודמות, הרי אי אפשר לבצע מצווה אחת מהתורה. ובאה התורה שבעל פה ומלמדת אותנו איך מבצעים את המצוות. הסיבה שהתורה שבעל פה היא נאמרה לחוד ועברה מרב לתלמיד, כדי שהחוכמה הזאת לא תיפול בידיים של הגויים. ולכן, כשירד משה מהר סיני והחליט כפי שהבורא הורה לו ללמד את עם ישראל את מצוות ברית מילה, אם לא הייתה תורה שבעל פה אלא רק תורה שבכתב, כמו שיש כאלו שרוצים לטעון, הרי אף אחד לא היה יודע איפה זה האורלה. למשל, אדם אחד היה טוען שהאורלה היא כאן באף, אדם השני טוען שהאורלה היא כאן, אדם השלישי טוען שאורלה היא בא, זה אורלה. כל אחד היה מחפש משהו מיותר בגוף שלכאורה אפשר לחתוך אותו בלי לגרום שום נזק. כבר היו לנו יותר מ-10 בריתות ברגע. תכפיל את זה ב-3,300 שנה, כל עדה ועדה היה לה ברית מילה שונה מחברתה. ובמציאות אנחנו רואים כשהיהודים חזרו לארץ ישראל לפני 60 שנה בערך, התחילו לחזור כולם בהמוניהם, כולם הביאו את אותה ברית מילה מכל העולם, אף על פי שלא היה ביניהם שום קשר, לא אינטרנט, לא טלוויזיה, לא רדיו, לא טלפונים, שום קשר, כמו שהיום יש לנו אמצעי תקשורת מפותחים. כל היהודים הגיעו עם מצווה שעברה מפה לאוזן, מפה לאוזן, מדורי דורות. והנה יש לנו סוד בתורה, שידוע שבגוף האדם יש דבר שנקרא ויטמין K. ויטמין K אחראי על קרישת הדם בגוף האדם. כשאדם נחתך, אדם עצמו מיד קורש את עצמו אחרי כמה דקות וסותם את החור, את החתך, כדי שכל אדם לא יזל והאדם לא ימות מאותה פציעה קלה. ויש לנו קודם כל נס גמור פה, כיוון שאם ניקח למשל 5 ליטר דם ונכניס אותו לבלון, ונחורר חור בבלון על ידי מחט, חור קטן, והטיפות נוזלות ונוזלות ונוזלות, האם הדם שבאותו בלון יסגור את החור כדי שהדם יפסיק לזול, או שכל הדם כעבור שעה-שעתיים יש שלולית של דם על הרצפה, והבלון יהפך לבלון ריק מחומר? או שמא באמת הכל יישאר בבלון והדם יסגור את החור? התשובה, כולם מבינים שבבלון לא יישאר שום דם.
ואילו כשגוף האדם נחתך, לא חשוב באיזה נקודה, בתחתית הגוף, בידיים, ברגליים, בגב וכו' וכו', אחרי דקות מספר, אדם מקבל מין שכל פקודה ניסית, הוא סוגר את החור ומציל את חייו של האדם. כשהייתי ילד, יום אחד המורה והמנהל נכנסו לכיתה ואמרו, רבותיי, אם מוישלה פעם נחתך או נפצע, מיד כל מי שיהיה שם חייב מיד להתקשר למגן דוד או לרוץ לקרוא לנו. מיד. למה רק מוישלה? כי מוישלה הזה הוא מה שנקרא יוצא מן הכלל. כל האדם בעולם יש לו מערכת קרישה ויטמין K שמגנה עליו מפני נזילת דם. אותו ילד לא היה לו את הסיסטם הזה, את המנגנון בגוף. וכך שהילד הזה נפצע, אם לא לוקחים אותו מהר לבית חולים תוך דקות ספורות, שעה, שעתיים האדם הזה מת. אין לו קרישת דם בגוף. ולכן יש לכל כלל יוצא מן הכלל. מיד תשאלו, האם היוצא מן הכלל זה דפקט בבריאה? הבורא טעה? פספס? משהו לא הלך כמו שצריך, כמו שלמשל אתה קונה חבילה של 100 דיסקים, חייב שאחד מהם לא יצרוב. דפקט בייצור. אתה קונה, חברת מרצדס, עשו 1,000 מכוניות, אחד מהם נקרא למון. דפקטים, לא עובד, בעיות, קצרים, זה בני אדם. האם שייך אצל הבורא דפקט בבריאה? ודאי שלא, הרי הוא מושלם, כל יכול. כל יכול לא שייך אצלו טעויות, זה לא אדם בשר ודם. אם כן, איך יש כל מיני תופעות חריגות בעולם? התשובה היא, היהדות ענתה לשאלה הזאת. זה אחת משלושה עשר עיקרים של התורה. מה אומרת התורה? יש כלל ויש יוצא מן הכלל. כשיצא איזה פרט מתוך הכלל, מה הפרט הזה בא ללמד? ללמד על עצמו או ללמד על הכלל? בא ללמד על הכלל, לא ללמד על עצמו. ככה הקדוש ברוך הוא לימד את משה בהר סיני, אומרים את זה בתפילה כל בוקר. לא ללמד על עצמו יצא, אלא ללמד על הכלל. אם אתה הולך ברחוב ורואה נכה יושב על כיסא גלגלים, אין לו רגליים, או שהוא משותק, מה אתה מבין? הייתי גם אני יכול להיות כך. מה עשית באותו רגע? אמרת תודה לבורא עולם, פעם ראשונה בחייך. אם לא היית רואה אחד לפחות כזה בעולם, אף פעם בחייך לא היית מוקיר ומעריך את היכולת שלך ללכת. אותו דבר לראות. כמה מאיתנו מרגישים שהם האנשים הכי ברי מזל בעולם, שהם יכולים לראות צבעים ודברים יפים. מתי אתה מעריך את עיניך? כשאתה רואה עיוור מגשש באפלה. אז אתה מתעורר. וכל התכלית, אחד מהתכליות העיקריות של היהודי בעולם, זה להודות ולשבח את בוראו, ועל ידי זה להתקרב אליו. המילה יהודי יש לה שני משמעויות, וזה כל תכלית החיים. יהודי פירושו מודה ומודה. אמרתי שניים, איך אני חוזר על זה פעמיים? מודה ומודה. מודה מלשון מודה על האמת, ומודה מלשון תודה. לעולם יהיה אדם מודה על האמת, בסתר, כבגלוי וכו' וכו'. למה? זה תכונה בסיס ביהדות. יהודי חייב תמיד לשאוף אל האמת, וגם כשהוא מפסיד בביקוח מיד לוותר ולהודות, אתה צודק, לא אני. לא להתווכח של הגאווה. וכל מה שמוכיחים לך, אם ראית הוכחה, תיכנה מיד. כל רגע שתמשיך להתווכח, עבירה בידיך. סתם גאווה. סתם טיפשות. תודה. מה יש? אתה חייב להיות האדם הכי חכם בעולם? גאווה. אם היית מתוקן, היית ענב, לא היה לך שום בעיה להודות שברגע זה הוכיחו לך משהו שחשבת הפוך. לכן יהודי חייב להודות תמיד על האמת. מי ברא, מי נותן, בזכות מי הכסף, בזכות מי הבריאות, בזכות מי יש ילדים. כל מה שיש לי ממי, מודה שזה ממך. זה א'. שאומרים בבוקר, מודה אני לפניך, מלך חי וקיים, שהחזרת בי נשמתי בחמלה, רבה אמונתך. כל אדם ואדם כמעט שאני מכיר, מה הוא חושב? שאני מודה מלשון תודה. אבל המודה הזה של הבוקר הוא מלשון מודה על האמת. וגם כן, בעקיפין, יש כאן הודעה מלשון תודה. אבל זה כבר אומרים בשאר הברכות. תודה על העיניים, תודה על הרגליים, תודה על הבגדים, תודה, תודה, תודה. מודה, הדבר הראשון שאדם פותח את העיניים הוא מודה.
מודה על האמת, זה התכלית של החיים. וגם כן מודה מלשון תודה. כל הברכות, כל ברכת המזון, ברכות הנהנים, ברכות השבח, ברכות הריח, כל הדברים שאנחנו מברכים ביהדות, מה הם? להגיד תודה. לא להיות כפוי טובה. לכן היהודי יש לו שתי מטרות עיקריות. להיות שואף ומודה לאמת תמיד, ותמיד אסיר תודה ולא כפוי טובה. אם אין בך את אחד משני העקרונות האלה, מצבך עגום מאוד. וכדאי שתתעורר ותתחיל להשתפר before you miss the train. ברית מילה, ויטמין K, אמור לקרוש את הדם מיד אחרי דקות מספר ולהציל את חייך. בואו נראה איפה זה כתוב בתורה. התורה אומרת, ויאמר אלוקים אל אברהם, זאת בריתי אשר תשמרו ביני וביניכם ובין זרעך אחריך, אמול לכם כל זכר, ונמלתם את בשר עורלתכם, והיה לאות ברית ביני וביניכם ובין שמונה ימים, אמול לכם כל זכר לדורותיכם. לא רק לדור הזה, לכל הדורות שיבואו. זה עובר מאב לבן. מדוע בחר הבורא ביום השמיני למשל, ולא ביום השמונה עשרה? כי ביום השמיני יש את... יש את הליבר עובד. Oh, אז רגע, לפני שכל אחד יצעק משהו, בואו נעשה סדר, תראו. בואו נראה מה מצאו המדענים. הרי אני תמיד אוהב להלביש את המדע על התורה ולהראות לכם שבעצם לא מצאו כלום, הכל כבר היה נתון בתורה. בואו נראה, התורה אומרת, באופן פיזיולוגי, עד גיל 8 ימים הכבד מתחיל להתאושש. הוא כבר הולך ומתבגר ותפקודם משתפרים. בגיל 8 ימים קיימת כבר רמה מספקת של גורמי הקרישה ומניעת הדימום, כך שהתינוק יכול לעמוד בהצלחה בביצוע הברית. אבל הפלא הגדול הוא שיש רק יום אחד בחייו של האדם, שביום הזה יש לו תוספת של 10% חומרי קרישה בדמו. ביום השמיני בחייו. לא בשביעי, לא בתשיעי, לא אחרי שנה, לא אחרי 5 שנים. היית חושב, ככל שתתבגר יותר, חומרי קרישה. לא. יש יום אחד מיוחד. יום אחד! בכל החיים! תחשבו כמה אלפי ימים אדם חי. יש יום אחד מיוחד. מה אומרים המדענים? במחקר שהתפרסם בניו יורק בשנת 1953 עולה, כי בעוד שלפני היום השמיני קיים חוסר משמעותי בחומרי הקרישה, ואילו לאחר היום השמיני חומרי הקרישה עומדים על רמה של 100%, הרי שלקראת היום השמיני מתרבים חומרי הקרישה בקצב מהיר, וביום השמיני הם עומדים על רמה של 110%. כלומר, ביום השמיני ורק ביום השמיני מגיע ריכוז חומרי הקרישה לשיא של כל הזמנים, מעל הכמות הרגילה המלווה את האדם לאורך חייו. מקרה? היכול היה אדם בשר ואדם לפני 3,318 שנה לדעת סוד כזה? מי בכלל ידע מה זה ויטמין K אז? אז גם אצל גברים, גם אצל נשים? ייתכן, לא בדקתי. אבל הבדיקה הזאת נעשתה אצל גברים. אבל מה עושים ברגע שיש לילד צהבת ולא עושים לו ביום השמיני? או, אז עושים, אז עוד פעם. גם 100% אמורה להספיק לכזה ניתוח שנקרא ברית מילה. אבל כל המציאות היא שכיוון שהילד הולך לאבד הרבה יותר דם מפציעה רגילה, הקדוש ברוך הוא דאג שיהיה 110% הגנה. זאת אומרת, תוספת של 10% כדי לוודא ב-100% שלא יהיו בעיות. תינוק שהוא צהוב, ביום, אפילו למשל ביום העשירי, ביום ה-15, עדיין אין לו 100%. לא רק שהוא לא הגיע ללא 110, החומרי קרישה, הכבד אצלו עדיין, למה הוא צהוב? הכבד עדיין לא בשל, יש לו פיגור בפעולה, וזה קורה להרבה תינוקות, זה תלוי במזג האוויר, באוכל שאוכלים, כל מיני דברים, יש גם דרך אגב כל מיני סגולות ודברים איך להתגבר על הבעיה הזאת, אבל יש, אמרתי, לכל כלל יש יוצא מן הכלל, שבא ללמד על הכלל. בואו רגע נתקדם, דוגמה נוספת, כולנו מכירים את הכותל המערבי, רק היום מישהו שלח לי סרטון של איזה שעה, על מה שקורה מתחת למסגד. סרטון כזה עוד לא ראינו באף מקום, איזה אמריקאי אחד אמיץ, לא יודע איך הוא הצליח להיכנס לשם עם מצלמה, ולצלם את כל מה שהערבים מנסים לטשטש, את מציאות הר הבית, את קודש הקודשים שם מתחת למסגד. אבל בואו רגע נדבר כמה מילים על הכותל. הרי פעם אמרתי לאדם, תגיד לי, אתה מערער שהתורה היא אלוקית?
אמר לי כן. אמרתי לו, אני רוצה לשאול אותך שאלה. יהודי או לכל? ישראלי. אמרתי לו, אני רוצה לשאול אותך שאלה. אתה רואה בחדר הזה יש ארבע קירות? אומר לי כן. אמרתי לו, אני מוכן להישבע לך עכשיו, שאת הקיר הזה, זה וזה, אתה יכול להפיל ברגע. מכה אחת עם פטיש, מתמוטט הקיר. מקסימום עם טרקטור. הקיר ממול, לעולם לא תוכל להפיל אותו. צוחק אותו אחד, אומר, מה, ישמעו אוזניך מה פיך מדבר. הרי ארבעת הקירות האלה נוצרו מאותו חומר על ידי אותו בנאי באותו יום. מה אם כן הסיכוי שאת הקיר הזה וזה וזה אני אוכל להפיל ברגע, אבל את זה משום מה לא אוכל להפיל. לא ייתכן. אמרתי לו, עד רבה, כיוון שזה אבסורד, כיוון שזה כנגד כל הסיכויים, תבחן אותי. אם הוכחתי לך שלא אפשר, היא לא יהיה לעולם ניתן להוריד את הקיר הזה. סימן שיש לי כוח על אנושי. יש לי שליטה. איך אפשר למנוע מאדם להפיל את הקיר הזה? ואני אומר לך כזה דבר, קח את הספר הזה, זה מבורא עולם. שם כתוב שהקיר הזה לעולם לא ייפול. תפיל, אתה יכול לשרוף את הספר, נגמר. לא תפיל, כדאי לך לשמוע בכל אותו אחד שנתן את הספר. פייר דיל או לא? פייר, בבקשה. כן. במשך כל, כמה, 2,500 שנה, הקיר הזה, כותל? 2,000 שנה בערך. משהו כזה. רציתי לשאול, כל הזמן הזה, כל הדורות, הייתה שנאה ליהודים, היה לנו את רומא. התשובה לשאלה שלך בעוד דקה. מה השאלה? תכף תראה. מה השאלה? האם באמת כל הזמן הזה, התקופה הזאת, לא ניסו להפיל את הכותל? זה השאלה. איך יכול להיות, נכון? בסדר, אז קראתי את השאלה. אפילו עד 67 שאת הכותל בכלל לא זכינו לראות. כן. אני אומר, לא זכיתי. בוא תראה קצת היסטוריה עכשיו, כמובן. תראה, שמרצה מכין הרצאה, הוא כבר לוקח בחשבון את השאלות. כן. כי ב-67 רק הצליחו, גילו את הכותל. לא גילו. לא גילו. כבשו. כבשו. כן. עד רבה, אתה רק מצדיק שזה היה בידיים של גויים כמעט 2,000 שנה רצוף, וכולם שונאי ישראל, מבלי יוצא מן הכלל, והיו שם עשרות מלחמות, והיו רעידות אדמה, והכותל כוסה באפר 9 פעמים, מצאו אותו בחפירות ארכיאולוגיות, הוא היה קבור באדמה. הרי אתה רואה היום, אתה רואה רק חצי מהכותל. תלך למטה, כנס מלמטה, תראה זה ממשיך יורד למטה, עוד קומה. יש עוד כמה שורות למטה. כן, 18, 17. בקיצור, אתה רואה רק את החצי העליון. אבל הכותל הולך הרבה יותר, זה מדובר על הכל, לא רק על מה שאתה רואה. וחוץ מזה לא רק זה, שים לב, תכף אני אספר לך את הכל מאלף עטף, תבין מה גודל הפלא פה. הנה מדרש שיר השירים, קטע מתורה שבעל פה. כל דודי, הנה זה בא מדלג על הערים, מקפץ על הגבעות, והנה זה עומד אחר כותלנו, משגיח מן החלונות, מציץ מן החרקים. שיר השירים, פרק ב', פסוק ט', זה המקור. הנה זה בלשון הווה, זאת אומרת בכל מצב ומצב, הנה זה. הנה. מה יהיה אם מחר אין הנה? הכל נגמר, שקר, טעות בתורה. הרי אתה בא ואומר לי כל הזמן שהדברים האלה הם על אנושיים, הם מבורא עולם. נמצא שאם אני מוצא טעות אחד בכתבים, הוכחתי לך שזה לא מבורא עולם. לא מבורא עולם, כל מה שכתוב שם מבלי יוצא מן הכלל לא מחייב אותי יותר. אבל אם אין לי שום הוכחה נגד, ודאי שאני חייב להקשיב. איזה אדם רוצה להזיק לעצמו? ספר אומר לעשות א' ב' ג' אם לא תפסיד. ואם כן תעשה תרוויח. למה לי להפסיד? למה לי להפסיד? אם אני מפסיד זה או מבורות, או מזה שאני פשוט לא למדתי את הדברים לעומקם. או שאין לי שום ידע. וגם לפעמים יש לי ידע שטחי, אבל לא מספיק. אבל שימו לב, תראו איך הדברים הם ברורים. אז קודם כל חייב שיהיה הכותל. בואו נראה מה אומרת לנו התורה על זה. ילקוט שמעוני, אמר רב אחא, לעולם אין השכינה זזה מהכותל המערבי, שנאמר, הנה זה עומד אחר כותלנו. הנה זה, למה? שנשבע לו הקדוש ברוך הוא שאינו חרב לעולם. שומעים? הקדוש ברוך הוא נשבע לקיר הזה, מה שאנחנו אומרים שכינה במערב, מתפללים לכיוון הזה גם. מה אמרנו? הקדוש ברוך הוא נשבע שהקיר הזה לעולם לא ייפול. מה הסיכויים שקיר יעמוד בלי מלט, בלי סימנט,
הלבנים עומדים רק בכובד. מה הסיכוי שקיר יעמוד 2,000 שנה ולא ייפול מעצמו? הרי היו הייתה בירושלים רעידת אדמה שהחריבה את כל ירושלים. לפני הרבה שנים, מאות שנים, והכותל עדיין עומד. אמרתי, הכותל כוסה באפר. יש עוד כמה קירות בעולם שגם לא נחרבו, כמו אמפי בקיסריה, כמו... כן, יש כאן כמה בעיות שלא שמת אליהם לב. לפני 2,600 שנה באו הבבלים להחריב את בית המקדש. היו 4 קירות מאותו חומר שנוסדו על ידי אותו יצרן. אלה שבנו את בית המקדש, בנו 4 קירות, חומה. הפילו 3 קירות, משום מה לא נגעו בכותל. ניסו, לא ניסו, לא יודעים. הכותל נשאר עומד. אחרי כמה שנים, מאות שנים, באו היוונים, שרפו את בית המקדש, תימרו את השמנים, מה עשו? הכותל נשאר עומד. אחרי כמה מאות שנים באו הרומאים להחריב שוב את בית המקדש, החריבו 3 קירות שבנו מחדש, אבל את הקיר המערבי לא הפילו. פעם שלישית, 3 האימפריות הגדולות בעולם באים להחריב את בית המקדש, משום מה הכותל עומד על טילו. מאז ועד היום, כמה עמים שלטו בכיפה הזאת, במקום הזה שנקרא הכותל המערבי? סלג'וקים, פטמים, יוונים, נוצרים, צלבנים, ארמנים, כל כך הרבה עמים, יש לי רשימה של אולי 30-40 עמים ששלטו שם בכותל. כל כך הרבה מלחמות היה שם. באחד מפרקי ההיסטוריה 20 שנה קרבות עקובים מדם שם ברחבה. ולא נוגעים בכותל ולא מפילים אותו. חוץ מזה, הנקודה המפליאה פה היא, מי יכול היה להתחייב על כזה נס? קודם כל, מה עלה בדעתו של אדם בשר ואדם להבטיח כזו הבטחה? הרי ברור לו שהוא לא יכול להבטיח שום הבטחה כזאת. אני יכול להבטיח לך שאיזה קיר מסוים לעולם לא ייפול? מניין לי? אלא כדי להבטיח כזה דבר ולהעמיד את כל האמת של התורה על כזה משפט, אני צריך לשלוט בכל העתיד, שיהיה לי שליטה מלאה על כל הדורות, על כל האנשים, ולמנוע את זה כל הזמן. וזה מראה שיש לי ידע אבסולוטי על כל מה שעתיד לקרות. אבל החלק הכי מצחיק פה, שים לב איך הדברים מדהימים. למי שמכם היה בסיור במנהרות הכותל, ראה שכל רחבת הכותל הייתה פעם הרבה יותר נמוכה. אבל הגביעו אותה. את הרחבה שאתה הולך, הגביעו אותה. מי הגביע אותה? המוסלמים. שבאו לבנות את המסגד, את כיפת הזהב, הייתה להם בעיה גדולה מאוד. ההר היה גבוה, והרחבה מסביב הייתה מאוד נמוכה. והזקנים, הזקנים לא יכולים לטפס כל כך הרבה קומות. לכן היו להם שני ברירות. ברירה אחת, לגלח את ההר, שזה 400 מטר מרובע, לגלח אותו, להוריד אותו, ואז לבנות את המסגד. או להוריד את כל האזור שמסביב, שהוא הרבה הרבה יותר גדול, להגביע אותו. לבנות קשתות, הם בנו קשתות, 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 ועל הקשתות עשו עוד קומה. ובנו שוב פעם קשתות ועשו עוד קומה. מי כאן היה במנהרות הכותל למטה? יודע על מה אני מדבר, מראים לך את הקשתות. הם בנו קשתות שזו עבודה פי 100 יותר קשה, כדי להגביע את ירושלים, במקום לגלח חלקה קטנה, להוריד אותה בקלי קלות ולבנות את המסגד. מה הבעיה? אם היו רוצים לגלח את ההר, הכותל הרי הוא בצד של ההר. איפה הכותל? ראיתם איפה המסגד? היו צריכים להוריד מהכותל. והשם הבטיח, הכותל לעולם לא ייפול. מה עשה? תשתש את דעתם. קום להוריד את ההר ולבנות את המסגד. ואז הכותל ממילא נעלם. הגביעו את כל הסביבה מסביב, פי 10, פי 100 יותר עבודה. ומה שמצחיק, הרי הערבים לא חשודים על אהבה גדולה ליהודים. מעולם הם לא היו מאוהבים ביהודים. מה הדבר הראשון שגוי רוצה לעשות שהוא הופך בית כנסת למסגד או לכנסייה? להשאיר את המגן דוד על הקיר? להשאיר את ארון הקודש? איך הם כולם השאירו את הקיר הזה שהיהודים יבואו ויהיו עצם בגרון מתחת לאפם? הרי המינימום של אדם הכי טיפש היה להוריד מהר את הקיר הזה כדי שלא יהיה זכר שהיה פה בית מקדש של יהודים. הרי מה הם עושים היום מתחת להר הבית?
מטשטשים את כל העקבות וטוענים שלא היה שם בית המקדש. עד כדי כך הם חצופים. אומרים שלא היה בית המקדש שם. למרות שכל העולם מודה וזה כתוב במאות ספרים. מנסים להגיד שלא היה. בעוד 200-300 שנה יתחילו להאמין לשקר הזה. כמו שיש כאלה טוענים שאין שואה. אבל תראו איזה יופי. משפט אחד בספר אלוקי, לא אי אפשר לשנות את זה. לא יעזור לך כלום. לך תזרוק שם פצצת אטום, לא יזוז. ואמר לי פעם, אז כל מה שצריך לעשות בעצם, קום להילחם בחרדים, זה להוריד את הקיר. אמרתי לו, נכון, לך, בבקשה. הרבה כמוך ניסו. איפה הם היום? הבורא הבטיח שזה לא יקרה, לא יעזור כלום. בכל פעם שמישהו יתכנן לעשות את זה, משהו ימנע את המזימה. מה שמנע עד היום, ימשיך למנוע. בואו נדבר קצת על דברים אחרים. אתם יודעים, אנחנו מדברים קצת על תנאים באוויר שאנחנו נושמים. כמות החמצן הנמצאת באוויר שאנו נושמים היא 20%. זהו. מתוך 100% תרכובת, יש לך רק 20% חמצן. כמות שאר הגזים, שימו לב, חנקן, 78%. אורגון, 1%. דו תחמוצת הפחמן, 0.033%, כמעט כלום. ושאר הגזים, 0.066%. שגם הם בעלי חשיבות רבה לחיינו. אפילו הקצת שבקצת הזה, ה-0.06, שכמעט כלום, חשוב מאוד לחיים תקינים של אדם. שאלה ראשונה, האם ייתכן שהעולם נברא מפיצוץ ובמקרה יש כזה דבר שנקרא חמצן שמתאים בדיוק לריאות של כל אדם בשר ודם על 0.060 תרכובת של גזים שאם תשנה אותם בואו נראה מה יקרה. אם כמות החמצן הייתה פחותה מ-20%, למשל, היה רק 17%, 15% חמצן, כל אדם ואדם שהיה הולך ברחוב, היה נעצר כל כמה דקות, מתעלף, בקושי נושם, כמו חולי אסמה. לא יכול לעלות מדרגות, אי אפשר לנשום. כמובן שלא היה ספורט, אי אפשר היה לרוץ, לא היה משחקים, לא היה סופרבור הלילה, שהשאיר הרבה ישראלים בבית, לא היה כל זה. אולי היה עדיף, שיהיה קצת פחות חמצן. בכל אופן, מה היה קורה? היה קשה לנהל חיים פה. ואם היו נאמר עוד 20% חמצן, 40% במקום 20, הישראלי הראשון שהיה מדליק סיגריה, מה היה עושה? נידון על רצח עם. שורף את כל העולם ברגע. היה מתלקח כדור של אש ברגעים, שורף את כל כדור הארץ. כי חמצן הוא מוליך בעירה. אתם יודעים, בלוני חמצן תמיד יש שלטים, זהירות, חמצן, אש, דליק. זאת אומרת, דוחף את האש, מוליך אש, מוליך במהירות, בשניות, פיצוצים, חמצן הרי זה מרכיב בפצצות. בכל אופן, מה אנחנו רואים כאן? שהדלקת גפרור, או ברק אחד, כל העולם היה נשרף. זאת אומרת, בדיוק מה שצריך לחיים פה, כך תכנן לנו הבורא. הייתכן לומר שזה מקרה, אבל בואו תראו את הפלא היפה שבדבר. זה כבר מה שנקרא הדובדובן שבקצפת. אתם יודעים שיש בעלי חיים, שבעלי החיים, כולם, נושמים חמצן ופולטים דו תחמוצת הפחמן. בלי הבעלי חיים שלוקחים חמצן לתוך הריאות שלהם ופולטים דו תחמוצת הפחמן, היינו פה בבעיה גדולה. הרי מי מייצר לנו את התרכובת של האוויר שיש לנו? שני מרכיבים, בעלי החיים והעצים. בעלי החיים והעצים. פירוש, בעלי החיים לוקחים חמצן לתוך ופולטים דו תחמוצת הפחמן, והצמחים, העצים וכו', פולטים חמצן. נתאר לעצמנו, זה בספר מדענים הרי לכם, זה לא רב זה שכתב את זה, מדענים. נתאר לעצמנו שבעולם יהיה ריבוי גדול יותר של עצים. פתאום יהיו המון עצים. וכן שטח האוקיינוס יגדל. הרי שבהכרח כמות החמצן תגדל, וכל כדור הארץ יהיה בסכנה. או אם פתאום יכחידו חצי מהחיות בעולם.
לא נוכל לחיות פה. או אם פתאום יהיה פי שניים חיות בעולם, לא נוכל לחיות פה. לכן שימו לב, מהרגע שנברא כדור הארץ ועד היום, משגיח הבורא הגדול הנפלא הכל יכול הזה, שתמיד יהיה כמות מאוזנת של עצים ובעלי חיים בעולם, כדי שבני יוכלו לחיות ולעמוד בניסיון שעבור הניסיון הזה בראתי אותם. הייתכן שהדבר הזה היה מחזיק 5,768 שנים בצורה אקראית? ייתכן כזה דבר? ודאי שלא. לא ייתכן כזה דבר. באיזשהו שלב האיזון היה מופר, אלא אם כן יש יד שמכוונת. עכשיו אנחנו מתחילים להבין לפעמים למה יש שריפות ענק, למה מיליוני עצים נשרפים לפעמים, למה יש פתאום רצח של הרבה חיות, או כל מיני גזנים שנכחדים. אנחנו לא יכולים להבין את כל המערכת המסועפת הזאת, אבל יש לזה סיבה. כל רגע ורגע הבורא דואג שיהיה תמיד את אותם מרכיבים על אלפית המילימטר. ויש כאלה שבחוצפתם אומרים, מקרה. ומה שמצחיק פה, שאני לפעמים שואל את עצמי, נו בסדר, רוב העם בנושאים האלה של מדע הם בורים ועמי ארצות, לא כולם הלכו למדע, כן? אבל אלה שכותבים את ספרי המדע, ברגע שאותו מדען שכתב את מה שקראתי לכם, הרי איך זה לא גרם לו להתעורר? ועל זה נאמר, עיניים להם ולא יראו, אוזניים להם ולא ישמעו, אף להם ולא יריחון. אדם יש לו עיניים, והוא לא רוצה להשתמש בהם לדבר הנכון. יש לו כלים, והוא בכלים האלה מה עושה? משתמש בהם נגד אל, נגד זה שנתן לו את הכלים האלה. קום להשתמש לטובתו, משתמש כדי למרוד. בואו נתקדם. תופעת טבע מדהימה. כל החומרים בכדור הארץ מתרחבים בחום ומתכווצים בקור. זה ודאי שמעתם. יש חומר אחד, מים, שהוא קצת שונה. שמחממים מים, הם מתרחבים. שמקררים אותם, הם מתכווצים. בסדר. עד שהם יורדים לטמפרטורה של 4%, של 4 מעלות, סליחה, 4 מעלות. ברגע שמגיעים ל-4 מעלות צלזיוס ומטה, נס קורה. נס. מה ההבדל בין נס לטבע? ההבדל בין נס לטבע הוא רק דבר אחד. זה בדיוק אותו דבר, רק שטבע הוא בתדירות הרבה יותר גבוהה, ונס הוא בתדירות יותר נמוכה. לכן, כיוון שטבע, אנחנו רואים יום, יום, שעה, שעה, גדלנו עם זה, התרגלנו לכל המיליארדים של הניסים שקורים מסביבנו כל רגע ורגע, אנחנו לא מתפעלים. יש לנו כהות חושים, גדלנו עם זה. אבל אם פעם אחת ירד גשם אדום, גשם אדום, לא שקוף, כל העולם ירד, כל הבורסות התמוטטו. מי יודע מה יקרה לעולם, אם יהיה עולם אחרי זה. ואם העולם ישרוד את הזעזוע הנורא, אנשים יתחבו שבוע מתחת למיטות. אף חנות לא תהיה פתוחה, אני מבטיח לכם, באותו יום בעולם. למה? גשם אדום? מעולם לא ראה, לא ראתה, אין אדם כזה דבר. והנה, אם שבוע אחרי תחזור התופעה שוב, שוב יהיה גשם אדום. הפעם רק 90% מהאנשים יתחבו מתחת למיטות. 10% כבר ייקחו מטריה ויצאו לרחוב. היי, מה קרה לך? time it's money. שבוע שעבר היה גשם אדום, שרדנו. נו, בואו נמשיך. אבל 90% עדיין זהירים. שבוע אחרי שוב גשם אדום. מה קורה אז? 90 הולכים, 10 נשארים. לא, עכשיו כבר רק 70% מתחבים. אחרי 10 פעמים, אחרי 10 פעמים, כולם הולכים ברחוב, שורקים, גשם אדום, שלוליות אדומות, מכוניות אדומות, הכל אדום, וכולם התרגלו. מישהו אחד שהיה בקומה, התעורר. נגיד, אריאל שרון מתעורר מחר, רואה הכל אדום. מה יקרה לו? איך שהוא התעורר הוא מת. מהזעזוע. יגידו לו, היי, מרים אותו, מכות חשמל, מה התעלפת? מה קרה? שנתיים חיכינו לך להתעורר, פתאום, מה קרה? מה זה פה? הכל אדום. זה כבר old news. זה ישן כבר, מה אתה? אתה לא מעודכן. מה אנחנו רואים מהסיפור הזה? אני מספר את זה כבדיחה, אבל זה מציאות.
ברגע שאדם מתרגל אל הנס, הוא כבר לא נס, הוא טבע. רק הוא שוכח שהטבע גימטריה 86. אלוקים גימטריה 86. טבע זה הטבע, אז כל פעולה בטבע זה אלוקים. עכשיו בואו נראה מה קורה למים. שהמים מגיעים לטמפרטורה של 4 מעלות צלזיוס, במקום להמשיך ולהתכווץ, מתהפך. מרגע זה והלאה זה מתחיל להתרחב. שזה כבר מגיע לאפס, שזה עומד להיות קרח, מה קורה לקרח? מפוצץ את הבקבוק. אם אתה מכניס בקבוק זכוכית בפריזר, מתפוצץ. כי זה מתחיל להתרחב. עד כל עוד זה היה קר מאוד, זה מתכווץ, אין בעיה. 4 ומטה, מתחיל להיקפו ולהתפשט, וכל מה שמסביבו מתנפץ יחד איתו. מה? מה פתאום? אתה שם מים מתוקים, הם שוברים את הבקבוק. זה לא שייך למלח. מים קפואים לא מיוחים. כן. מלח במיסטר. הלאה. שימו לב דבר מעניין מאוד. אם המים היו מתנהגים כמו כל הפיזיקה, כמו שהם אמורים להתנהג, להמשיך ולהתכווץ ככל שהם מתקררים יותר ויותר, מה היה קורה בכל האוקיינוסים? אתם יודעים, 72% מהעולם זה מים. 3/4 עולם מים. מה היה קורה בעולם? השכבה העליונה של האוקיינוסים, אחרי שהיא הייתה קופאת, הייתה שוקעת לאט לאט כמו רצפה לקרקעית. ואחר כך השכבה העליונה הייתה קופאת ונופלת. והשכבה העליונה נופלת, ואחרי חודש כל כדור הארץ היה נגמר. לא דגים, לא צמחייה בים, אין מים לשתות, אין כלום. כל הנהרות קפאו, בתקופה של 6 חודשים, כולם מתים בצמה ונגמר. למה זה? הבורא ידע שאי אפשר שיתכנו חיים באופן כזה, אמר, בדבר הזה אין ברירה, תתהפך. מי אמר לו להתהפך? הרי המדענים כולם מודים שהחומר תמיד שואף לסדר. כל דבר פועל, המולקולות תמיד, כל האטומים, הכל עובד באותו דרך. אם תערבב את זה, תזיז אותם מהמסלול שלהם, הם באופן בלתי מוסבר. כולם חוזרים תמיד לאותו מסלול כמו חיילים. והנה כאן, כאילו שיש להם שכל. הכל מתהפך. איך ייתכן? מקרה? ודאי שלא. זה שדאג שאדם ישתה, דאג שיהיה מה לשתות. דוגמה נוספת, הטמפרטורה הממוצעת בכדור הארץ נעה בין 20-30 מעלות, זה בערך, והיא האידיאלית ביותר מבחינת תנאי החיים לאדם ולבעלי החיים. בשאר הכוכבים שמסביבנו, אתם יודעים, מי שיודע מה זה המילקי ווי, שביל החלב, יש 9 כוכבים בצורה של בננה, חצי ירח. אבל כדור הארץ הוסט ממסלולו. כדור הארץ היה צריך להיות באותו מסלול בננה, אבל כאילו לקחה אותו יד והסיטה אותו ימינה. כי אם הוא היה עומד איפה שהוא היה אמור להיות לפי הסדר, אי אפשר היה לחיות. זה לא היה מסתדר מבחינת הטמפרטורה. רק איפה שהוא עומד אפשר שיהיה חיים. כל מקום אחר בחלל אי אפשר היה לחיות. החלל הוא אינסופי, אינסופי. אלפים של אלפים של אלפים של שנות אור, מיליארדים של מיליארדים של מיליארדים, בלי סוף של קילומטרים. יש רק נקודה אחת ביקום שכדור הארץ יכול היה לעמוד מתוך כל האינסוף אפשרויות. ורק שם הוא עומד. וזז באותו סדר, לא להתרחק או להתקרב לשמש. מי הוא זה ואיזה הוא שיחשוב שכזה דבר נוצר לבד במקרה? איך אפשר? לא מצוין, זה בלתי אפשרי. אין אפילו סיכוי תיאורטי. איך נתת למורים, לפרופסורים, לטמטם אותך בצורה כזאת? איך? למה לא בדקת מינימום של מינימום? הרי זה בלתי אפשרי, אפילו בצורה תיאורטית זה לא ייתכן. ותראו, למשל, הטמפרטורות, בואו נראה כמה כוכבים. למשל, כוכב נוגה, 500 מעלות יש שם. למי שקרה, נשלח אותו לשם לביקור.
אני רואה שכמה קצת קופאים פה. בירח 120 מעלות. 120 מעלות. צדק, שבתאי, אורנוס. מינוס 200 מעלות. מינוס. ורק פה, בדיוק מה שצריך. ורק פה יש אנשים. מעניין. הלאה, נתקדם. הרבה סוברים שהמדענים כולם אתאיסטים. או הם אנטי תורה, או אנטי אל. לא נכון. מגדולי המדענים בהיסטוריה הודו על מציאות הבורא. בואו נראה לפנינו כמה מהם. אנשי מדע מאמינים באלוקים. בואו נראה, למשל, אחד המפורסמים ביותר, פרופסור אלברט איינשטיין. בואו נראה מה יש לו לומר על הדת, על הבורא. לדעת כי מה שאיננו ניתן להשגה על ידינו באמת קיים. הוא מגלה עצמו בחוכמה העילאית והיופי הקורן ביותר, אשר אמצענו הדלים מסוגלים לקלוט רק בצורות הפרימיטיביות ביותר. ידיעה זו, הרגשה זו, היא במרכז הדתיות האמיתית. מה הוא אומר? מה שחזל אמרו. מה הרמב״ם כתב? שיש מצווה ליהודי לאהוב את הבורא. אומרים את זה בשמע ישראל 3 פעמים כל יום. בוקר וערב ולפני שהולכים לישון. ואהבת, יש ציווי לאהוב את השם. שואלים כולם את השאלה המפורסמת, איך אפשר לצוות מישהו לאהוב אותי? איך? אדם תופס אישה, הכיר אותה בבית הכנסת, עשו לו שידוך, מתחנן אליה, תאהבי אותי, תאהבי אותי. יכול עד מחר, זה לא יעזור, אין כאן גנטיזה, אין קשר. היא רוצה, לא יכול. אי אפשר לשלוט על זה. זה דברים שלא בידך. אתה רוצה מאוד ולא יכול. איך אפשר שהבורא ציווה כל יהודי לאהוב אותו? שואלים כולם את השאלה הזאת. אומר הרמב״ם, שאדם מסתכל מסביבו, כמה טוב הבורא עשה למענו, כמה נפלא ומתוחכם הבורא, מיד הוא מתאהב בו. שומעים? איך ילד אוהב אותך? אתה נותן לו סוכריות. בהתחלה הוא לא אוהב אותך, אתה בא לבית של איזה מתארח, הילד רק ראה אותך, ראה מפלצת, צורח, משתולל. שלפת את סוכריית הקסמים, נתת לו, הוא כבר לא בוכה. עוד סוכריה, הוא כבר מחייך. סוכריה שלישית, הוא רץ אליך, אבא, אבא, מה קרה? הילד ראה שהטבת עמו, במונחים שלו, האדם הזה הוא טוב בשבילי, שישאר. כשאתה מסתכל מסביבך, כמה ניסים עשו למענך שתוכל ליהנות, למשל, יכולת לאכול רק מלוח, רק מתוק, רק מר, בלי טעם, כלום. הכל היה תפל. אין תבלינים, אין כלום. הכל היה אפור. כל העולם אפור או ירוק או חום. איך היו נראים החיים? הכל חום. משעמם, מדכא. נורא. צבעים? מי חשב על כזה דבר? כל דבר ודבר בעולם היה עושה לך אותו אחיד ותפל ומשעמם. לא הייתה לך ברירה. היית סובל פה מכל רגע. דאג לגוון לך כדי שתתהנה. עשה מצווה להביא ילדים. מצווה בתורה, פרו ורבו. מצווה מהתורה, מצווה הראשונה. מה אמר? אין בעיה. תעשה את המצווה וניתן לך גם בזה עונג. תאכל, ניתן לך טעם. כל דבר ודבר דאג לתת לך פרס, בונוס, למרות שלא היה חייב. שלא לדבר על העצים ועל הצמחים ועל הפירות והסדר וכל הדברים הנפלאים. לכן, אומר איינשטיין בעצם את מה שהרמב״ם אמר רק במילים אחרות. מה הוא אומר? ככל שאנחנו רואים בחוכמה העילאית, ביופי הקורן מסביבנו, שרק קצת שבקצת אנחנו מסוגלים להבין מהפרימיטיביות שלנו. הידיעה הזו, ההרגשה הזו, מדבר על שכל ועל רגש, היא מרכז הדת, זה הדת, זה מה שנקרא להיות דתי. ככה אתה מתאהב בבורא. מה זה הדת? מה זה דת? ואהבת את השם אלוקיך, כל לבבך. למה? עשית למעני. אני מחויב, אני מעריך, לכן אני אוהב אותך. זה ידוע, ידוע, מאז ומתמיד. בואו נראה. פרופסור זולה, הביולוגים קבעו שהחיים יוצרים צורות עדינות ומשוכללות יותר ויותר,
ותהליך זה אינו מובן בלי האמונה בקיומה של תבונה עולמית עליונה, המכוונת את היצירה בחוכמה ובתכלית. פרופסור אמנואל קאנט, קיים אלוקים. הועיל והטבע אף בתוהו ובוהו אינו יכול אלא לנהוג באופר מסודר כהלכה. תעשה פיצוץ, תערבב את הכל. לאט לאט הכל חוזר לאופן שכך הוא תוכנת. לא ייתכן שזה מקרי. הרי הם יודעים כולם להסתדר כמו שהם, כמו חיילים. הגנרל ציווה וכולם הולכים לפי הסדר. כל היצורים קשורים בסיבה אחת, שהיא תבונתו של אלוקים. לכן אין ביכולתם לגרור תוצאות שונות מאלו המביאות לתפיסת השלמות של אותו מושג אלוקי עצמו. פרופסור סמארט, אסטרונום ממלכתי בגלסקו, כאשר חוקרים אנו את התבל ומתפלאים למראה הודעה והסדר הקבוע בערי, אנחנו באים להכרה בכוח עליון ובמטרה קוסמית העולה על כל אשר ישיג שכלנו המוגבל. האמונה בבורא עליון הכרחית היא עתה, לא פחות משהייתה בכל עת בעבר. לאסטרונום אחד לפחות השמיים מספרים כבוד אל, ומעשה ידיו מגיד הרקיע. אני רוצה להראות דוגמה מאוד מעניינת, היה שווה לכם לבוא רק בשביל זה. הנה דרך נוספת להוכיח לכל אחד שמתווכח שאת התורה שלנו אדם לא יכול היה לכתוב. אך ורק זה שברא את כל העולם הוא זה שנתן את התורה, תורה מלשון הוראה. כידוע לכם, יש מצווה אחת בתורה שאף אחד לא זכה להבין אותה. אפילו שלמה המלך, שכתוב עליו שהיה האדם החכם בהיסטוריה, ובגיל 12 כבר מלך בעם ישראל, בתקופה שבנה את בית המקדש, ועם ישראל היה האור של כל העולם, תקראו קצת על חייו של שלמה, כתב שלא זכה להבין את הסוד של המצווה הזאת. יש בתורה כמה קטגוריות שבמצוות. יש מצוות שתלויות בשכל, מובנות, לא תרצח, לא תגנוב וכו'. יש מצוות שלא רק שהן לא מובנות בשכל, לפעמים נדמה שהן בדיוק הפוך מהשכל. למשל, שילוח הקן, לגרש יונה מהקן ולקחת לה את הגוזלים, זה נראה לכאורה הפוך מהאמת. כי הרי התורה בעצמה אמרה צער בעלי חיים, לא להתאחזר לחיות ללא צורך. והנה במצווה הזאת התורה אומרת, לא רק שזה לא התאחזרות מבחינתך, אלא שעוד תזכה הזה לאריכות ימים. לא רק בעולם הזה, גם בעולם הבא. שומעים מה מדובר פה? נגד השכל, נגד השכל, נכון? דרך אגב, אחד ההוכחות הכי יפות למי שמבין עניין, שהתורה שלנו ודאי לא נכתבה על ידי רבנים ואנשים וכל מיני מדענים, או אפילו משה רבנו בעצמו, הוא המוזרות שבתורה. אני אסביר את עצמי. אם התורה כולה הייתה אנושית, כל משפט, כל מצווה הייתה מובנת, כמו לא תרצח, לא תגנוב, היה חשד כבד מאוד שהאדם כמוני וכמוכם כתב את זה. אבל ברגע שאני רואה 70-80% מהמצוות, לא רק שאני לא מבין, הן בכלל לא הגיוניות בעיניי. איזה אדם יהיה לו אינטרס להביא כאלה מצוות, ולהילחם עם הציבור 40 שנה שישמעו לקולו? בשביל מה? מה הוא הרוויח מזה? מה הוא הרוויח מכל כך הרבה מיליוני כבשים שישחטו? מה הוא הרוויח ממצוות שילוח הקן? מה הוא הרוויח מלנקות את הבית בחמץ שבוע בפסח? מה הוא הרוויח מלשים איזה קופסה על היד ועל הראש? וכן אני אתן לכם רשימה של מאות מצוות שהן לא רק לא מובנות, הן יקרות מאוד והן נגד השכל. מה מוכח מכאן? כוח על אנושי נתן את זה, אין לי בכלל את היכולת להבין. וזה כבר כתוב בתורה, כי לא מחשבותיי מחשבותיכם ולא דרכיי דרככם. מה אתה מנסה להבין אותי? אני הבורא, אתה הנברא, אתה מנסה להבין אותי באותו ראש? כמה פעולות אדם יכול לעשות ברגע? כמה? מקסימום אחת. אחת. תגיד לאדם, ביד ימין תדפיס ספרדית, באותו זמן ביד שמאל תדפיס אנגלית. אני עוד מחפש את האדם שיכול לעשות את זה. צריך שני מוחות לזה. אדם לא יכול לעקוב אפילו על פעולה אחת פשוטה. אין לו את היכולת.
הוא רואה קטעים קטנים בכל רגע נתון. אפילו לחבר את מה שהוא ראה בשעה האחרונה הוא לא יכול. אם אני אבקש מאחד מכם להגיד לי את השעה האחרונה, את כל מה שאמרתי מילה במילה, לא תגידו אחוז ממה שאמרתי בסדר הנכון. אפילו זה אנחנו לא מסוגלים. והנה, הבורא הכל יכול, משגיח על העולם הזה אלפי שנים, מיליארדים של אנשים, טריליונים של בעלי חיים, דגים, אוקיינוסים, יתושים. אם רגע אחד בעולם הוא היה מאבד שליטה על יתוש אחד, פרפר אחד, צמח, עלה אחד שנפל מהעץ ברגע והוא איבד עליו את השליטה, כל העולם היה מאבד שליטה. לא היינו פה עכשיו. אי אפשר לבורא רגע אחד לפספס פרט אחד, בגלל שכל פרט בעולם מוליך לאלפים של אלפים של פעולות, זה הרי הכל תגובת שרשרת. ואם איבדת שליטה על פעולה אחת, הפעולה הזאת תהפוך למיליונים של פעולות, ואין לך עליהם שליטה, כי איבדת לרגע שליטה, ואנשים חפים מפשע ייפגעו. זה יגיע, זה, אתם יודעים מה זה אפקט הפרפר? הפרפר מניף כנפיים כאן, זה מגיע בסוף עד הקצה השני של העולם. המדענים מוכיחים את זה. תגובת שרשרת. תגובת שרשרת. יש לזה הרי פעולה, הרי היום דוגמה, אני אתן לך דוגמה. אתה היום הלכת, גנבת כסף מאדם אחר. גנבת, כמה גנבת? 50 אלף דולר. מה קרה לאותו אדם שגנבת ממנו את ה-50 אלף דולר האחרונות שהיו לו? פשט רגל. מה קרה אחרי כמה חודשים? לקחו לו את הבית. בגלל שלקחו לו את הבית, הילדים שלו גבלו בכל מיני מוסדות. אחד מהילדים שלו נהפך לרוצח, שרצח בסוף את ראש הממשלה, שבגלל שרצח את ראש הממשלה מיליונים ימותו, בגלל שראש הממשלה הזה לא זכה להגשים את תוכניתו. מיליונים מתו בגלל שגנבת 50 אלף דולר. אתה ראית? ודאי שלא. הוא ראה. אם הוא לא היה מסכים שיקרה כזה דבר לאותם מיליונים, הוא לא היה נותן שזה יקרה. אתה היית בוחר מה שבחרת, והוא היה עושה מה שנוח לו. לכן אם הוא מאבד אפילו פעולה רגע אחד קטן, אין לדבר סוף, נגמר הכל. זה הגדלות של הבורא, ואתה מנסה להבין אותו? אנשים כבר נהיים שופטים. זה לא פייר, ההוא הדתי הזה, מה הגיע לו שהוא קיבל כזה עונש? מה קרה לאלה? מה קרה בשואה? מה קרה להוא? מה קרה לילד? מה אתה מבין? השם ראה את כל הגלגולים שלו, מי האדם הראשון עד עכשיו. כל המיליארדים של פעולות שקשורים באדם הזה, בכל החיים שהוא היה, בכל הפינות בעולם. והחליט שכרגע זה הדבר הכי טוב לו. אתה יכול לערער? לדעתי, סליחה שאני אומר לכם, לעניות דעתי, אין לך חוצפה יותר גדולה מזאת. אבל זה לא באמת מחוצפה, כי אנחנו לא מטבענו כאלה חוצפנים שנבוא ונמרוד בבורא ככה בריש גלי. זה סתם טיפשות או בורות, לא יודע איך אתם רוצים לקרוא לזה. לפעמים אנחנו שוכחים באמת מה כוחנו. ולכן אנחנו יושבים ודנים בשולחנות עם חברים שבאמת אין צדק בעולם. או באמת מה שקרה זה לא מוצדק. או באמת בעולם הזה תהיה גנב עדיף, או תהיה רוצח עדיף. שכחת שבתורה כתוב שבוודאי לא עדיף. לכן בואו תראו דבר מאוד יפה. התורה נתנה לנו מצווה שנקראת פרה אדומה. פרה אדומה זה סוד גדול. כשיש כהנים, כהנים נכנסים לשרת בבית המקדש. שוחטים, מקריבים, קורבנות. הכהנים האלו חייבים להיות טהורים מבחינה רוחנית, לא מבחינת ניקיון הגוף. גם זה צריך, אבל מבחינת נשמה, להיות טהורים, לא לקבל שום סוגי טומאה. טומאה החמורה מבחינתם זה טומאת מת. אם כהן נגע במת או עמד ברדיוס של 6 פיט מגופה של מת, או שהיה מת באוהל או בחדר גדול כמו כאן, ואיך שהוא מת היה כהן בחדר, הוא נטמע אוטומטית. ברגע שהוא קיבל טומאת מת, נאסר עליו להיכנס לבית המקדש. מה התיקון בשבילו? הוא צריך שיזו עליו, ייקחו מים, תכף אני אסביר מה זה המים האלה, ישפריצו, יזו עליו מהמים האלה כמה פעמים, והמים האלה יוציאו ממנו את טומאת המת. איזה מים מדובר? התורה אמרה שיש פרה, פעם בכמה זמן נולדות בעולם, עד היום בסך הכל היו 9
פרות, 9 פרות בעולם, אנחנו מחכים לעשירית ולאחרונה, ככה מקובל בידינו, 9 היו בהיסטוריה. לוקחים את הפרה האדומה, שוחטים אותה, שורפים את האפר, את הגוף שלה, ומהאפר שנהיה, לוקחים ומערבבים את זה עם מים, ומהמים האלה משתמשים בהם כדי לתאר את הכהנים שנטמאו, רק יש כאן דבר לא מובן. מה לא מובן? אם אני לוקח עכשיו מהמים האלה, ומתיז על כהן תמה, הוא נהיה טהור. אם אני מתיז על כהן טהור, הוא נהיה תמה. זה מה ששלמה המלך לא הבין. איך זה יכול להיות? אני לוקח את המים, זה אותם מים. אני מתיז על הטהור, נהיה תמה. מתיז על התמה, נהיה טהור. המצווה הזאת מעל לשכלי. החכימה ממני. לא זכיתי להבין. יש בזה עוד הרבה סודות. אין לנו עכשיו זמן להרחיב יותר מדי. אבל שימו לב דבר מאוד מעניין. התורה, הגמרא מספרת לנו מעשה שהיה. בואו נלמד מהמעשה הזה משהו ונבין מכאן שהתורה הזאת לעולם לא יכולה הייתה להינתן על ידי אדם בשר ודם. בואו נראה את המעשה שהיה כך היה. הנה לפניכם על המסך. מעשה שנצטרכו ישראל לפרה אדומה ומצאו אצל גוי אחד. מי שיוולד לו פרה אדומה שאין לה שערות שחורות, כולה אדומה, אם היום יקרה כזה דבר, גם אם הוא יבקש 100 מיליארד דולר, יהיו חייבים לתת לו. לא יהיה ברירה, חייבים, אין ברירה. אם הוא מבין את ערכה, אין לה דבר קץ. ימכרו את הכל רק כדי לקנות ממנו את הפרה הזאת. אבל זה גם פרה שלא עבדה אף פעם. תכף, תראה, סבלנות. עכשיו שימו לב דבר מעניין. גוי אחד נולדה לו בחווה פרה אדומה. רק יצאה שמועה, רצו אליו היהודים כמוצא שלל רב. נופקים לו בדלת, שלום קריס, באנו לקנות את הפרה שנולדה לך, כן? מעשה שנצטרכו ישראל לפרה אדומה ומצאו אצל גוי אחד. אמרו לו, מכור לנו את הפרה שלך. אמר להם, תנו את דמיה, דלת זהובים. התחיל איתם נמוך. 4 מטבעות זהב. הוטלו אותה, הנה היא עומדת, כאן היא שלכם. עד שהלכו להביא את הדמים, הרגיש אותו הגוי למה הם צריכים את הפרה. הבין שיש לו ממון ביד, עד לאותו רגע הוא לא הבין מה מיוחד בה בגלל שהיא אדומה, פתאום הוא התחיל ללמוד קצת הלכות, לרחרח, הבין שיש לו אוצר ביד. נו, אז כמו כל אדם שיש לו אוצר ביד, הוא רוצה לקבל בהתאם. מה עשה הגוי? כיוון שהביאו את דמיה, אמר להם, איני מוכרה לכם. אמרו לו, שמה להוסיף על דמיה אתה מבקש, אולי נוסיף לך, אנו נותנים לך כל מה שתבקש. ואותו רשע שראה אותם דחוקים, מעלה היה להם, כל רגע מעלה את המחיר. אמרו לו, תול לך היי זהובים, ולא רצה. כך 10, לא רצה, כך 20. עד שהגיעו ליתן לו 1,000 זהובים, בימינו זה מיליונים. כשקיבל עליו, ליתנה להם 1,000 זהובים. החליט שבסוף הוא נוקח עליהם 1,000 מטבעות זהב. ויתנו עמו, סגרו, והלכו להביא לו הזהובים. מה עשה אותו רשע? אמר לחברו, ראה איך אני משחק ביהודים האלו. תראה איך אני עובד עליהם. הם נותנים לי את כל הדמים. למה? מפני שלא עלה עלי העול. אומרת התורה, פרה אדומה אשר לא עלה עליה עול, לא ישבו עליה, לא שמו עליה שקי מסע, אפילו לא נשענו עליה ככה עם המרפק. אסור שיבוא עליה שום משקל, שום עול, כלום. שם את הכוס בקבוק הזה עליה, גמרנו. היא נהייתה פרה רגילה לכל דבר. מה אמר הגוי? מה, אני אתן להם באמת פרה שתביא להם את הגאולה? ליהודים שנואי נפשי? אני אקח מהם את 1,000 מטבעות זהב? ויעשה להם מה שנקרא בלשון העם קומבינה. בואו נראה. אמר הרשע לחברו, ראה איך אני משחק ביהודים אלו. הם נותנים לי את כל הדמים מפני שלא עלה עליה עול. הרי אני נותן עול עליה. ואתול ממונם, וכך עשה. ואלו הם סימניה של פרה, שלא עלה עליה עול. 2 שערות יש בצברה, וכל זמן שלא עלה עליה עול, זקופות הם. ניתן עליה עול, מיד נכפפות, זה סימן אחד.
מתוך מיליארד שערות שיש בגוף של פרה אחת. יש שניים מיוחדות באיזשהו מקום בצוואר, שכל עוד לא שמו עול על הפרה הזאת, הן עומדות זקוף. ברגע שמישהו נשען עליה או ישב עליה, הן נופלות, ולעולם אי אפשר לזקוף אותן, לא עם מברשת, לא בשום דרך. הן נופלות כל הזמן. שומעים? ויש עוד סימן. אמרתי לכם, הכל הולך לפי שני סימנים, על פי שני עדים יקום דבר. הסימן השני הוא, שבזמן ששמו עליה עול, לפני ששמו עליה עול, העיניים שלה סטרייט, ישרות. אחרי שישבו עליה או שמו עליה עול, היא נהיית פוזלת. שני סימנים. זה לא ידע הגוי הזה. באו היהודים, הביאו 1,000 מטבעות זהב. כיוון שבאו לקח אותה ממנו, וכל אותו הזהב בידם, והראו לו הזהב, מיד נכנס והעביר את העול מן הפרה. נכנס, הוריד את מה ששם על הגב שלה, והוציאה להם. התחילו מסתכלים בה, הוציאו זכוכית מגדלת, ומתחילים לבדוק את הצוואר. הוא לא יודע מה הם עושים. התחילו לבדוק את הצוואר. עד שהגיעו לאותם בית שערות שהיו זקופות, ונכפפו, ועוד עיניים מן העול שנפלו, אמרו לו, טול את פרתך, אין אנו צריכים לה, שחוק באמך, תעשה צחוק מאמא שלך, יא מנובל, ככה אמרו לו, החכמים, לך תצחק על אמא שלך. שומעים? הנה גמרה, גמרה, חכמנו זל. אמר, כיוון שראה אותו רשע, שהחזירו לו פרתו, ויצא רקם מכל אותם הזהובים, אותו הפה שאמר, אני משחק בהם, התחיל אומר, ברוך שבחר באומה הזו, ונכנס לו לתוך ביתו, ותלה את החבל וחנק את עצמו. כן יעבדו כל אויביך השם. הלמדת שמכל מקום, כל הסיפור הזה בא ללמד אותנו הלכה שקיבלנו בהר סיני, שמכל מקום לוקחים פרה, אין מגבלות. כל בן אדם גוי בעולם שתיוולד לו פרה, מותר לקנות אותה ממנו. למה? הוא לא יכול לעבוד עלינו. יש לנו אינפורמציה אלוקית, וזה רק לנו יש, אין לאף עם בעולם. איזה אדם בשר ודם היה מעלה על דעתו מפרה שיש לה מתוך מיליארד צערות שניים בצוואר שהן יוצאות דופן. איך בכלל הוא היה יודע לחפש כזה דבר? מי היה מעלה על דעתו כזה דבר? למי שרוצה לטעון שהתורה נכתבה על ידי אנשים, נגיד, אני קיבלתי עכשיו ספר שנתן לי אחד בשם משה בן אמרם. הוא המציא לנו ספר. נו, נגיד שככה אתה רוצה לטעון. איך יכול היה אותו אדם לדעת את הסוד הזה? סך הכל כל העולם היו כמה פרות בודדות. איך בכלל הוא היה יודע שיש כזה סוד בצוואר ובעיניים? אלא אם כן הוא קיבל את האינפורמציה מזה שברא את הפרה, רק הוא יכול היה לדעת. איפה זה כתוב? סליחה. הנה המקור. לא, זה בגמרא, אבל בתורה. אני הסברתי כמה פעמים למי שמכם לא זוכר, שהתורה היא קומבינציה, קומבינשן, של תורה שבכתב ותורה שבעל פה. לכן, כשאנחנו קוראים בתורה שבכתב, מה כתוב? פרה אשר לא עליה העול, אבל התורה שבכתב לא מלמדת אותנו את כל הסדות, שהגויים לא ידעו את זה. התורה רק אומרת מה המצווה ואיך עושים באופן כללי. אבל כדי לדעת איך עושים כל מצווה ומצווה, חייבים ללכת לתורה שבעל פה. זה כל העניין. למקור. אכן. פה התורה רק אומרת שיש כזה דבר פרה אדומה שמתארת את התמאים. איך הסימנים שלה? תביא את זה מחדרי חדרים ונלמד. הנה דוגמה, אף אחד לא יכול לענות על זה. אני חושב שהזמן עוד מעט נגמר לנו. אני עובר, סליחה, אני עובר לנושא אחר לגמרי. עשר, כן. אני עובר לנושא אחר, קודים. אפשר לעשות הרצאות של שעות על גבי שעות, רק מהנפלאות שיש בתורה. אבל אני רק אראה כמה שקפים, עד 10 נסיים. שימו לב לדבר מאוד יפה. נאמר שאני עכשיו החלטתי לשלוח מרגל לפרס. מרגל.
ואני אומר למרגל, אתה תשלח לי מכתב כל חודש מפרס דרך אירופה, שזה יגיע נגיד דרך צרפת, ומשם יגיע לישראל, תכתוב לי במכתב את כל סודות האטום של איראן. עכשיו כמובן, שהוא לא יכול לכתוב לי, בטהרן יש קור ויש שם כך וכך טילים, ויש שם כך וכך אורניום, הוא לא יכול לכתוב, כי הרי הם בודקים את המכתבים, בצנזורה. אם הם יראו שיש כאלה מכתבים, אם הם יודעים שיש כאלה מכתבים, הם יתחילו לחפש את המרגל ובסוף ימצאו אותו. אז איך החלטנו שהוא ימסור לי את האינפורמציה? אמרנו שנחליט על קוד. מה זה קוד? תרשום לי מכתב, כל עוד 50 נחשבת. זהו, כל השאר זה בלוף. למשל, הוא כותב, אתמול התעוררתי בשבע בבוקר. ירדתי למכולת, קניתי גבינה, אשתי קמה עצבנית, התחילה עם כל הדרישות שלה, ירדה גם היא למכולת, מספר סתם סיפורים, הילד חולה, הלכתי לגן, אבל מה הוא תכנן? שכל עוד 50 שאני אקבל אותה פה באמריקה, אני כל עוד 50 מקיף בעיגול. ואחר כך אני מוחק את כל האותיות, ואז יש לי סיפור מוצפן בדילוג מתמטי שווה בתוך התוכן. כשהם קוראים את המכתב, הם אומרים, זה סתם אחד כתב על החיים היומיומיים שלו. כשאני מקבל את המכתב, אני רואה בטהרן יש כך וכך מקומות, וזה נמצא ככה, וזה ככה, וזה... כל הסיפור של האטום שלהם מופיע לי בסיפור הטיפשי הזה שקראתי. באה התורה, התורה, כמו שאמרנו גם כן באחד ההרצאות, היא... יש בה ארבעה רבדים, פשט, רמז, דרש וסוד, פרדס. פרדס, פשט, זה הסיפור הפשוט כמו שאתה מבין אותו, ההיסטוריה, מי אמר למי מה, כן? רמז זה רמזים שיש בתורה, למשל כמה פעמים המילה משה מופיע בפרק, כמה פעמים שם השם מופיע, למשל שמדברים על המבול, כמה פעמים המילה מבול מופיע. זה תמיד מופיע בכפולות של שבע, דרך אגב. יש בזה סודות עצומים. או שיש מספרים, גימטריות. כל מילה ומילה יש לה גימטריה מסוימת. ערך מספרי. בתוך התורה יש רמזים מתמטיים עבים מאוד, שמראים לך שזה לא אדם רגיל יכול היה לכתוב את זה. זה רק כוח על אנושי תכנן את זה. זה מה שנקרא רמז. יש דרש. מה זה דרש? מדרשים. כל מה שלא כתוב במפורש בתורה, זה מה שנקרא סאב-קנצ'ס. תת מודע, העבירו לך אינפורמציה לספרים אחרים, אם אתה רוצה לדעת את כל מה שהקדוש ברוך הוא ואברהם דיברו ביניהם, אין זמן לכתוב לך את הכל בתורה. כותבים לך שלושה ארבעה משפטים, אתה רוצה לדעת את כל השיחה, לך למדרש, יגידו לך את כל מה שהיה שם. זה מה שנקרא סודות מאחרי הקלעים, או סודות מחדר ההלבשה, איך שתרצה לקרוא לזה. זה נקרא מדרשים, סודות. ויש כזה דבר שנקרא סוד. תורת הקבלה. למה קוראים לזה קבלה? כי זה עבר, התקבל מדור לדור, מרב לתלמיד, בודדים היה להם את זה. בכל דור ודור היו רק כמה יחידי סגולה שיכלו להתעסק בזה, ושמרו על הגחלת הזאת שנקרא הסוד. הסוד בעיקר התחיל רשמית, נכון שקיבלנו את הכל בהר סיני, אבל התחיל רשמית בתקופת רבי שמעון בר יוחאי, לפני 2000 שנה הוא כתב את ספר הזוהר, כך הוא מיוחס לרבי שמעון בר יוחאי, אבל באמת 1500 שנה זה היה בשבילנו מבחינה צינית, יפנית, לא הרבה הבינו בזה. דברים עמוקים וקשים מאוד להבנה. לפני 500 שנה הדור, העולם הזה קיבל מתנה, מלאך בדמות אדם, שהיה לו את כל הנתונים, לכן לא סתם קוראים לו הקדוש, הארי הקדוש שחי בצפת, סך הכל 38-39 שנים הוא חי ונפטר, והוא זה שתרגם ופרסם את כל הקבלה לכל העולם. כל מה שאתם שומעים היום, קבלה, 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 זה בזכותו. בלעדיו לא היינו יודעים כמעט כלום על קבלה, רק אולי כמה מושגים וזהו. זה מה שנקרא מתנה לדור, הוא פתח את עולם הקבלה ליהודים, שעד אז אמרתי לכם, רק יחידי סגולה ידעו מזה. ואחד הדברים שיש בתורה, אני אמרתי לכם את ארבעת הרבדים, אבל אני כרגע רוצה להתמקד בתחום הזה שנקרא רמז, רמזים. אחד מהרמזים שיש בתורה זה דילוגי אותיות שהבורא הצפין בתוך הסיפורים של התורה. שבתוך התורה עצמה שמספרת לנו תקופה של יותר מאלף שנה,
יש הרבה תורות בדילוגים אחרים, מתמטיים, מבלי לשנות את התוכן האמיתי של אותם סיפורים היסטוריים. הרי אם אני אומר לכם, תכתוב לי מכתב בין 10 עמודים על מה שקרה לך בחודש האחרון, מאז שהגעת לניו יורק, אבל בתוך המכתב הזה תכתוב לי עוד 5 סיפורים אחרים בדילוגים שווים, איך תצליח? הרי בכל פעם שתכוון, נגיד כל אות 100, אתה צריך להזיז מילים, אתה צריך לשנות מילים, ואם אתה משנה מילים, אתה הורס את הסיפור. קשה מאוד. עכשיו שימו לב דבר מאוד מעניין. כל מה שאני מראה לכם, דרך אגב, כבר אושר רשמית על ידי גדולי המתמטיקאים בעולם, שחקרו את זה תקופה של שנים. אמנם הם לא חקרו את כל התורה, לא היה להם זמן, זה לוקח המון זמן, אבל הם הוציאו מכתב הסכמה על ספר בראשית. ספר בראשית לא יכול היה להיכתב על ידי כוח אנושי, רק כוח על אנושי. איזה אלוקים של התורה, של הברית החדשה, של הקוראן, אין זה מקומנו לקבוע, הם כותבים. אבל דבר אחד ברור, בדקו 130 ספרים, ביניהם הברית החדשה, הקוראן, מלחמה ושלום, מובי דיק, מילון אבן שושן, כל מיני ספרים מפורסמים, ולא נמצאו בהם שום קודים משמעותיים. בצורה אקראית, תמיד יהיה פה ושם איזה קוד 2, כן? אבל מה שמיוחד בתורה, שאתה מכניס למחשב מילה מסוימת, המחשב סורק את כל התורה ומוצא את המילה הזאת, הוא פולט אותה החוצה רק בדילוג השווה המינימלי. מה הפירוש? אני אסביר. אם למשל אתה מכניס לתורה שם, דוגמה, יצחק רבין, הכנסת למחשב את השם הזה, יכול להיות שהמחשב ימצא אותו 10 פעמים בדילוגים שווים בתורה. פעם אחת הוא בדילוג של 50-50-50, בין אות לאות, פעם אחת הוא בדילוג של 500-500-500, פעם אחת הוא בדילוג של 10,000. זה לא מעניין אותי. למה? אם אני הולך על הדילוג של 10,000, אז אות אחת תהיה בפרשת בראשית, האות השנייה בספר שמות, האות השלישית בסוף ספר שמות, כבר אני צריך לשים לך על המסך את כל התורה, כדי להראות לך דילוג אחד. זה לא מעניין אותי. אני אומר למחשב, אני רוצה קוד שווה, רק את הקטן ביותר תשלוף לי. מינימלי. למה? ככל שהדילוג יותר קטן, זה מעיד על יד מכוונת, ויותר קל לראות את זה. ככל שאני אכניס יותר מילים שקשורים לאותו שם, ואני אומר למחשב, תשלוף לי אותו רק בקוד המינימלי, אני מגלה עולם ומלואו. מילים רבות שקשורות לאותו נושא מופיעים בתורה בעמודים, בקטע קצר מאוד בתורה, שבדרך כלל דומה מאוד לתוכן המוצפן. למשל, הכנסנו לתורה איידס. איידס. א', ד', י', י', ס'. א', י', י', ד', ס', נכון. כמה אותיות יש בזה? א', י', י', ד', 5 אותיות. 6. 5. 5 אותיות. המחשב מצא את המילה איידס באיזה פרק? פרק שמדבר על סדום ועמורה. מה היה מיוחד בסדום ועמורה? הומוסקסואליות. שם מדובר שלוט באו לו אורחים, ואנשי סדום ועמורה באו וצבעו על ביתו, הייתה הפגנה בחוץ, ואמרו, תוציא את האנשים שבאו אליך, אסור היה להכניס אורחים בסדום, זה היה נגד חוקי המדינה, תוציא אותם כדי שנאנוס אותם. רצו לאנוס אותם. כל פעם שהתורה אומרת, וידע את אשתו, כוונה קיים את היחסים. תוציא את האנשים האלה ונדעה אותם, רצו לאנוס אותם. אמר להם, לא תקחו את בנותיי. עזבו, אל תיגעו באורחים שלי. אמרו, לא רוצים את בנותיך, רוצים אותם. אמר, קחו אותי, מוכן להקריב את חייו. לא מוכנים, רוצים אותם. הם לא ידעו שהם מלאכים. מה ההמשך בסיפור? שהם יצאו עם מראות כאלה וסנברו אותם, עברו אותם, ואחר כך אמרו לו, תתכונן, אנחנו מחריבים פה מיליונים, הולכים למות על העבירות מין שהם עושים פה. וכך היה, תקראו בתורה,
שברכו ימטיר עליהם אש מהשמיים ושרף את כולם, פצצת אטום הוריד עליהם, סדום ועמורה. ושמה שמדובר על הומוסקסואליות, המילה איידס, במקרה או שלא במקרה, תחליטו אתם, מופיעה באותו קטע, בדילוג שווה. אחר כך מכניסים את המילה מחלה בדם, מוצא את זה בדילוג שווה באותו עמוד. אחר כך מכניסים מהקופים, שזה המקור של האיידס, לקחו עירוי מקוף והזריקו לאדם, וכך זה התחיל. הוא מוצא את המילה מהקופים באותו עמוד בדילוג שווה. אחר כך רשמנו מוות באותו עמוד בדילוג שווה, ועוד כמה מילים שקשורות לאיידס ומעניין, כולם באותו פרק שמדבר על אותו נושא. ובדרך כלל, נכון שיש יוצא מן הכלל, אבל בדרך כלל המחלה הזאת פוגעת בהומוסקסואלים. אז זה לא מקרה, רואים שיש כאן יד מכוונת. אבל אני כמובן אמרתי לכם, נושא ההרצאה זה לא קודים, אני רק רוצה להראות כמה דוגמאות. למשל... אז אין קודים לתרופה לאיידס? עכשיו את שואלת שאלה יפה, אבל באמת אם היית חושבת עוד דקה, היית רואה שהשאלה לא שייכת, ואני אסביר לך למה. כל מה שאני מוצא בתורה, מתי נכתב בתורה? היום? ביום שמצאתי אותו או ביום שהתורה נכתבה? עכשיו, כשאני מצאתי את המילה איידס בתורה, איידס כבר היה כתוב בתורה לפני 3,318 שנה. עכשיו, זה שלא ידעתי לחפש איידס עד לפני 20 שנה, כאילו שלא ידעתי מה להכניס למחשב. כמו שלפני, בשנת 81, התברר לי שיש כזו מחלה באדם שנקראת איידס, ואז ידעתי מה להכניס למחשב, גם אם הייתה תרופה לאיידס, היא מופיעה כנראה באותו עמוד. אבל אני לא יודע מה לחפש. כך שנאמר, שאם נקרא לתרופה הזאת רובינשטיין, נאמר, והיא נמצאת בתוך התוכן, אני רק לא יודע להכניס. אז אם אני מכניס, רגע אחרי שמודיעים ב-CNN מצאו תרופה, אז אני מכניס את השם, ואני רואה שזה תמיד היה בתורה, רק לא ידעתי לחפש את זה. אחרי שמודיעים, מי הוא זה ומה שם התרופה, אז אני יודע מה לחפש. אבל דרך אגב, למי שממכם יש לו תקוות שתהיה לתרופה הזאת, למחלה הזאת תרופה, אני כבר לצערי הרב מבשר לכם בשורת איוב, לא תהיה למחלה הזאת תרופה. הרב אמנון יצחק אמר, אם אני לא טועה שתהיה, אבל תבוא מחלה יותר גדולה. יכול להיות שהוא אמר, אבל אני אומר לך מה שאני שמעתי, מפי זה שהמציא את המילה HIV, זה שקרא למחלה בשמה, שהוא מנהל איינשטיין הספיטל למחלות בדם, הוא הראשון בעולם שנתקל בזה, והוא קרא לזה HIV, משהו immune system, AIDS, והוא אמר באחד הסמינרים, וגם דיברנו בחדר האוכל, יצא לי לעשות איתו סמינר ביחד, והוא אמר שכל החיידקים שמתקיפים בדם הם כולם רובוטים. פירוש, יש לך חיידק A, אתה רוצה להילחם בו, אתה לוקח מ-A, מחליש אותו, זה נקרא חיסון, מינוס A, אתה מזריק את זה לדם, והמינוס A ו-A נלחמים, עד שהמינוס A הורג את ה-A. עכשיו, שבאים לעשות את זה לאיידס, האיידס הוא יש לו מוטציות, במהירות מסחררת, מה פירוש? איידס מתחיל בצורה מסוימת של A, A. נו, כל שנייה יהיה לנו טלפון, מה יהיה? אז A, מה ה-A הזה? הוא עכשיו, זה ההתחלה של החיידק. איך שיזרקת מינוס A להילחם בו, הוא מתחלף ל-B. מה שלא היה מעולם. אין שום רקורד שהיה כזה דבר אי פעם. שעכשיו לקחת B ויזרקת מינוס B, הוא מתחלף ל-C. אין לדבר סוף. לכן לא ימצאו לזה לעולם תרופה. מה כן ימצאו? מה כן? ימצאו חיסון, אולי כן, זה גם לא בטוח, אבל אולי כן. מה פירוש חיסון? שמי שעוד לא קיבל את זה, יוכל לקבל חיסון ולמנוע מעצמו לקבל את זה. זה כן. להכניס את ה-A הראשון, אפשר יהיה למנוע את זה, אבל אחרי שהוא נכנס, הבן אדם אבוד. מה שכן, יכולים, ואתם רואים שגם עושים את זה בשנים האחרונות, להמציא כל מיני קוקטיילים שמאריכים את חייו של האדם, מונעים מהחיידק הזה להתפשט, הרי מה עושה החיידק הזה? הוא משתלט על מערכת החיסונית של הגוף,
מחליש אותה וממוטט אותה, ואפילו שפעת קלה הורגת אותך. שפעת פשוטה, אתה רק מתקרר או משהו, אתה מת. ככה זה קורה. אבל החיידק הזה יכול להיות רדום 10 שנים בגוף, ואתה חי ומתפקד לכל דבר. והוא לא מתפשט. עד שהמחלה מתפרצת, מכאן למוות הדרך היא קצרה מאוד. בואו נראה לכם כמה דוגמאות. יש לי שאלה. כן. זה על סדום ועמורה, אתה מדבר רק על ההומוסקסואלים או בכלל? בכלל היה שם עבירות מין באופן כללי, אבל שם דווקא הדגש הוא על העניין הזה. דווקא על זה. עכשיו, בואו רגע נראה לכם דוגמה לקוד טיפוסי, דוגמה אידיאלית לקוד. אני למשל, לראשונה בחיי שראיתי קודים, זה היה השקף הזה, שעשה עליי רושם אדיר. כי קודם כל, אני לא זכיתי עד לאותו תקופה לראות את כל ההוכחות שכבר הראיתי לכם בסדרה הזאת שאנחנו עושים כאן כל יום ראשון, אבל זה היה אחד ההוכחות הראשונות שראיתי. ראיתי דגים, ראיתי עוד כמה דברים, אבל ברגע שראיתי את זה, באותו רגע, עליתי ממדרגה של אמונה בהשם ובתורה לידיעה אבסולוטית. כבר לא היה לי שום ספק, אפילו קל שבקלים. למה? זה לא משאיר ספק. אתה רואה מפורש שהתורה היא על אנושית, שלאדם לא יכולה לכתוב אותה. ואז אתה מתחיל להתעורר, אתה אומר, רגע, כתוב עליי כאן דברים לא נעימים, כדאי לי להשתנות. כל עוד יש לך במה לאחז, טבע האדם והיצר הרע שמדרבן אותו כל הזמן לדמיין דמיונות ולחיות באשליות, ולאחז בספק. ברגע שאין אפילו צל של ספק, אין במה לאחז. אין לך ברירה, אתה חייב להיכנע לאמת. בואו תראו דבר מדהים. הרמב״ם, רבי משה בן מימון, ידוע כאחד מגדולי הפוסקים שקמו לעם ישראל. הרבה טוענים שהוא הגדול מכולם. כמעט כל השולחן ערוך מבוסס על פסקיו. כל העדות קיבלו אותו כגדול בתורה. לא היה עליו עוררין מבחינת גדלותו בפסיקה. אשכנזים, תימנים, ספרדים, חסידים, כולם יודעים שהרמב״ם הוא מגדולי הפוסקים. כשהרמב״ם חי, הוא ברח מספרד והגיע איכשהו למצרים, בערך לפני 850 שנה בערך. כשהוא היה במצרים, הוא היה רופא של מלך מצרים. כשהרמב״ם כתב את משנה תורה, הספר המפורסם שלו, זה הספר היחיד שהוא כתב בלשון הקודש. כל שאר ספריו נכתבו בערבית. הספר הזה, משנה תורה, לקח לו 30 שנה לכתוב אותו. 30 שנה, ואדם גאון שבגאונים. עד שהוא סיים אותו. מה זה הספר הזה? יש אותו כאן מסתמה, או בכל הישיבות כמעט, לא כמעט, כל ישיבה בעולם יש את היד החזקה, שנקרא משנה תורה לרמב״ם. מה הספר הזה מדבר? על המצוות. הוא מתחיל חלק א', ספר המצוות. רשימה של תרי"ג מצוות. 613 מצוות שיש ליהודי לקיים. נכון שבדורנו 90% מהמצוות האלה לא קיימות, לא רלוונטיות, כיוון שאין בית מקדש ואין מעשרות ואין את כל הדברים האלה שתלויים בבית המקדש. עדיין יש מספיק מצוות לקיים, ברוך השם, אבל הסיבה שיש 248 מצוות, למי שעוד לא שמע, יש 248 איברים בגוף האדם, כנגד כל איבר בגוף האדם יש מצוות עשה בתורה שקשורה לאותו איבר. וכנגד כל גיד בגוף האדם יש מצוות לא תעשה בתורה. יש 365 גידים בגוף, כל איסור בתורה מתקשר לגיד, וכל מצווה מתקשרת לאיבר. ובסך הכל רמח איברים ושסה גידים, בסך הכל תרי"ג מצוות. 613 מצוות. עכשיו תראו דבר יפה. הרמב״ם זה ראשי תיבות רבי משה בן מימון. איפה הוא חי? במצרים. הוא היה רופא של הלב של מלך מצרים. בזמנו כל העולם העריך אותו, אפילו היום יש בוושינגטון פסל שלו כאחד מ-18 האנשים הכי חשובים שחיו אי פעם. אני תמיד צוחק ואני אומר, אם הם היו מכירים את חז"ל, כל וושינגטון הייתה מלאה בפסלים. הם רק התחילו להכיר אותנו מהרמב״ם והלאה. היו יודעים את כל הגדולים שיש לנו בגמרא, את כל אמריקה היו צריכים למלא בפסלים, אבל זה עוד עניין. בכל אופן, תראו דבר מאוד יפה. ספר שנכתב 2400 שנה לפני הרמב״ם, התורה הקדושה. 2400 שנה לפני שהרמב״ם נולד. יש עליו אינפורמציה מלאה בתורה. איך ייתכן? פשוט מאוד, תורה אלוקית. קודם כל, רמז ראשון, ויאמר השם אל משה. כאן מדובר על יציאת מצרים, קצת לפני, שמשה הולך להתווכח עם פרעה. והתורה אומרת ככה,
ויאמר השם אל משה, לא ישמע אליכם פרעה, למען רבות מופתי בארץ מצרים. קודם כל, השם של רמב״ם היה משה, והוא חי במצרים. ומה הוא היה? הרופא של לב מלך מצרים. יש לנו עוד רמז, לב פרעה. הפעם היחידה בתורה שיש ארבע מילים שנותנות ראשי תיבות של רש, מם, בית, מם בסדר הזה, זה רק בעמוד הזה. אין אף מקום בכל התורה שיש ארבע מילים רצופות שנותנות רש, מם, בית, מם. רבות, מופתי וארץ מצרים, ראשי תיבות רמב״ם. אבל זה עוד כלום. עכשיו מתחילה הוכחה המדעית. הרמב״ם, כמו שאמרתי, כתב ספר שנקרא משנה תורה שמדבר על תרי"ג מצוות. אם לוקחים את המם הזאת, מקיפים אותה בעיגול, סופרים 50 אותיות, 1, 2, 3, ככה, סופרים, מגיעים לשין. סופרים 50 אותיות, מגיעים לנון. סופרים 50 אותיות, מגיעים להי. מה קיבלנו? את המילה משנה בדילוג שווה של 50 אותיות. מתוכנן. שלוקחים מהטף הזאת, סופרים 50 אותיות, מגיעים לבב. סופרים 50 אותיות, מגיעים לרש. סופרים 50 אותיות, מגיעים להי. מה קיבלנו? תורה בדילוג שווה של 50. הכל מושלם, חוץ מבעיה אחת. יש לי בעיה אחת כאן. למה דווקא 50? לא, זה לא בעיה, כי זה לא משנה כל כך המספר. למה יש כזה דילוג גדול בין המשנה לתורה? הרי הכל היה צריך להיות באותו דילוג, כי משנה תורה זה השם של הספר. היה צריך להיות מם, 50 אותיות שין, 50 אותיות נון, 50 אותיות היי, 50 אותיות תף, 50 אותיות וב, 50 אותיות רש, 50 אותיות היי. אז היה מושלם. אבל זה הרבה יותר מושלם ממה שחשבנו. אם סופרים בין המילה משנה לבין המילה תורה, כמה אותיות יש באמצע, רבותיי וגבירותיי? 613 אותיות. סיכום, למי שמבין מה הוא ראה פה, 2400 שנה לפני שנולד הרמב״ם, בתורה יש רמזים עליו בעמוד הזה שנקרא משה, חי במצרים, רופא של לב פרעה, של לב מלך מצרים. הכינוי שלו היה רמב״ם, שעשה מופתים בכל העולם, באו לבקש ממנו עצה, שיכתוב ספר שנקרא משנה תורה, שידבר על תרי"ג מצוות. מקרה? ייתכן מקרה כזה דבר? נו, מה, יש פה מישהו שאומר עוד עדיין מקרה, או שאפשר כבר לסיים? יש לנו עוד דקה, בואו נגנוב אותה. אתן לכם דוגמה נוספת. קודם כל כן יכולים, כי בזמן שהיה מלחמת המפרץ הראשונה, ארצות הברית נתנה אולטימטום לסדאם חוסיין לצאת מקווייט, במלחמה הראשונה. ואמרו לו, ב-15 לפברואר, כמדומני, אם אתה לא יוצא נתקיף. עד אז היה אולטימטום. והפרופסור ויצטום ופרופסור ריבס, שהם פיתחו את התוכנה למציאת קודים, שהם בעצמם היו חילונים אתאיסטים, ואחרי התוכנה הם חזרו בתשובה ונהיו רבנים לכל דבר, אז הם כבר ידעו שהמלחמה לא תתחיל ב-15 לפברואר. למה? הם לקחו את 15 בפברואר ותרגמו אותו לתאריך עברי, ושהכניסו את התאריך הזה לתורה, הם הכניסו מלחמת המפרץ, המחשב מצא את זה בדילוגים שווים. הכניסו ג'ורג' בוש באותו עמוד, סדאם חוסיין אותו עמוד. הכניסו את התאריך של ה-15 לפברואר, לא מצא המחשב. אז הם ידעו, זה לא יהיה. הכניסו של ה-16 בפברואר, לא מצא. 17, לא מצא. 18, בום, מצא. כבר אני זוכר שהוא התקשר אלינו למונסי לקהילה, אז ואמר, המלחמה תתחיל שלושה, אני לא זוכר, הוא ארבעה ימים אחרי, וכך היה. זאת אומרת, כן יכולנו לדעת. למשל, אנחנו ידענו, היחידים אולי בעולם, מהיחידים בעולם, שהמלחמה לא תתחיל כמו שארצות הברית אמרה לכל העולם, אלא כמו שכתוב בתורה. אז לפעמים כן אפשר. אבל, למשל, אני יכול להגיד לכם דבר אחר. למשל, יש אדם שעכשיו טוען שהוא המציא תרופה לאיידס, כמו שדיברנו קודם. והוא טוען שהוא קרא לתרופה הזאת אלכסנדר. נגיד אלכסנדר, סתם המצאתי שם.
אז אני, אם אני רוצה לדעת אם הוא צודק או לא, אני מכניס מיד את השם הזה. אם המחשב ימצא לי את זה באותו עמוד איפה שהאיידס מופיע בדילוג שווה, סיכוי גדול מאוד שזו התרופה. אם לא ימצא, כנראה שזה כלום. סתם נותן לכם דוגמה איך כן לפעמים אפשר לדעת מראש. אבל המטרה של התורה היא לא שהיהודים ידעו את העתיד. כי אם היהודים ידעו את העתיד, אין להם יותר בחירה. ואם אין להם בחירה, אין להם יותר ניסיון. איזה ניסיון יש אם הכל ידוע? אין ניסיון. אם אדם יודע, אני חי גרנטי עד גיל 100. 100%. מה יש לו להיות צדיק היום? כן, רוב טבע האדם, הוא לא מפחד מעונש, טוב לו, חיה כמו גוי, גיל 99, מחליף את החליפה, שם כובע, שם ג'קט, נהיה חרדים, גדל זקן, שנה, לא נורא. 99 שנים עשיתי מה שבא לי, עכשיו אני עושה תשובה, קורא העולמות. מגיע לו שכר אחד כזה? הרי התורה בעצמה אמרה, אומר, אכתה ואשוב, אכתה ואשוב, אין מספיקים בידו. אל תעשה לי טובות, חיכיתי לך מספיק, too late. You miss the train. או, אל תאמר, לכשאפנה שנף, שמה לא תיפנה. שבוע הבא את מחליפה אותי, יום ראשון הבא. אל תאמר לכשאפנה שנה, שמה לא תיפנה. אל תחשוב, אתה, אין לך שום ביטחונות ממני שתחיה מחר. שיהיה לי זמן, אני אלמד תורה רבי. השם יכול חס וחלילה לדאוג שאף פעם לא יהיה לך זמן. בעצם זה השטן ידאג. השטן הוא שליח של השם. בואו נראה עוד קוד שניים ונסיים. יום השישי, אומרים את זה בקידוש, כל עם ישראל לא הרבה יודעים שאנחנו בתוך היום הזה, יש כאן דילוג יפה מאוד. יום השישי, ויחולו השמיים והארץ וכל צבעם, ויחל אלוקים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה. אם לוקחים את היוד של יום השישי, סופרים שבע אותיות, מקבלים שין. סופרים שבע אותיות, מקבלים רש. סופרים שבע אותיות, מקבלים א', שבע אותיות, מקבלים למד. המילה ישראל בדילוג שווה של שבע. למה שבע? כי הנושא כאן הוא יום השבת, יום השביעי. למה ישראל? כי זה אות אי בני וביניכם. אני בורא עולם, קוראת איתכם ברית שנקראת שבת. כמו שאמרתי בתחילת ההרצאה. והנה לך המילה ישראל. דרך אגב, המילה ישראל היא ראשי תיבות של שלושת האבות של עם ישראל וארבעת האימהות. יוד, יצחק ויעקב. שין, שרה. רש, רחל ורבקה. א', אברהם, למד לאה. ארבעת האימהות, שלושת האבות, ראשי תיבות של המילה ישראל. שום דבר לא מקרה. לשון הקודש. שפה על אנושית. נראה עוד שקף אחד, ותראו, אם פעם תבואו בוויכוח עם אפיקורס או איזה אתאיסט, ולא יהיה לכם מחשב או הוכחות או דיסקים או אינטרנט, לא יודע מה, תוכלו להוכיח לו גם מספר תנ"ך פשוט, תורה. קחו את המילה בראשית, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, תקחו את האות הראשונה, תף של בראשית, תספרו 50 אותיות, תקבלו וו. 50 אותיות, תקבלו רש. 50 אותיות, היי, המילה תורה, כבר בפתיחה של התורה, בדילוג שווה של 50. מקרה? ודאי שלא. עוברים לספר שמות, מה נותן לנו ספר שמות? ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה, את יעקב איש וביתו והוא, ראובן שמעון לוי ויהודה, הנה, מאלה שמות, תף, מקיפים בעיגול, 50 אותיות ואב, 50 אותיות רש, 50 אותיות אי, המילה תורה בדילוג שווה, שוב פעם 50, מה עם ספר ויקרא? שלא תתרגלו לתורה, צריך גם את שם השם, לא? ספר ויקרא, שהוא הספר המרכזי מתוך החמישה, הוא הסנטר, שם דווקא המילה, במקום תורה, יש לנו משהו אחר. יש לנו את שם השם, יהוד, ה, ו, וה, בדילוג שווה של 50. המילה, בספר במדבר, המילה תורה, שוב פעם מופיעה בדילוג של 50, רק הפעם ברוורס, משמאל לימין, כלפי המרכז. וגם כן בספר דברים, שוב פעם המילה תורה מופיעה בדילוג שווה. מה יש לנו כאן? מנורה של פאזל מושלמת. ספר בראשית ושמות זה תורה בדילוג שווה של 50 מימין לשמאל. ספר במדבר ודברים משמאל לימין.
ובאמצע שם השם בדילוק שווה של 50. ייתכן שזה מקרה. דרך אגב, זה גם, זאת גם התשובה לכל אלה שטוענים בראש חוצות שהתורה נכתבה על ידי כמה אנשים, לא אחד. זה לעולם לא יכול היה להיות, כי אף אחד לא היה יודע להמשיך מאיפה שהצופן של הראשון. הרי הדברים האלה התגלו רק לפני 15 שנה, שהמציאו את המחשבים הראשונים, 20 שנה. פעם ראשונה שהתחילו למצוא קודים בתורה, זה בזכות דוקטור דורון ויצטום ופרופסור איליה ריבס. הם פיתחו את התוכנה. עד אז לא ידעו על הדילוגים האלה. לא ידעו. בעל התורים מלא בסודות ובכל מיני פעלולים יפים. אבל הוא לא בא ומצא דילוגי אותיות בתוך התוכן. מה שנכון, הרמב"ן כתב שהתורה מלאה בצפונות ודברים. הגאון מווילנה למשל אמר ששם של כל יהודי ויהודי מוצפן בתורה. אבל אף אחד לא יכול היה להצביע, נכון? הגאון מווילנה, הוא אמר, במילה בראשית יש את כל תרי"ג מצוות. במילה בראשית יש לך את כל תרי"ג מצוות. אמרו לו, כן? כן? אתה יודע מי זה היה הגאון מווילנה? סופר עליו שהוא כתב את כל התורה ברוורס, משמאל לימין מהזיכרון, 304,805 אותיות, ברוורס, מהזיכרון, ככה מסופר. ואתה יודע מה הגאון מווילנה? הגאון מווילנה אמר, המילה בראשית יש בה את כל תרי"ג מצוות. אמרו לו, תראה לנו במילה בראשית, איפה כתוב מצוות פדיון הבן. אמר להם, מצוות פדיון הבן? איך לא ראיתם בעצמכם? בן ראשון אחרי 30 יום תפדה. שמעת? שהגאון מווילנה פעם שמע עליו איזה איטלקי, פרופסור יהודי איטלקי אפיקורס מהאוניברסיטה באיטליה, שכל היהודים בעולם יש להם סגן לקדוש ברוך הוא, קוראים לו רבי אליהו מווילנה, הגאון מווילנה. כבר לא היו מזכירים את שמו בכלל, היו קוראים הגאון, הגאון. כל מקום שהולכים, אומרים הגאון, כולם יודעים על מי מדובר. האחד והיחיד בגאונים. אמר הפרופסור החילוני הזה, אני רוצה לראות מה זה הגאון החרדי הזה שכולם מדברים עליו. נסע לווילנה. הגיע, הוא כותב את זה בספר שלו, אותו פרופסור, משם אנחנו מביאים את המקור. הוא מגיע לווילנה, הוא אומר שם על השמש, אני חייב להיפגש עם הרב. אמר לו, הרב אין לו זמן לפגישות. ראה איך הוא נראה, אמר הרב אין לו זמן. אמר לו, תשמע, אני באתי בממש פיקוח נפש מאיטליה, שם רוצים לגרש את כל היהודים, יש לי 70 שאלות, הרב חייב לענות לי עליהן. אם התשובות תספק את הנוצרים באיטליה, יעזבו אותנו לחיינו, ואם לא, יגרשו את כולנו. אמר לו השמש, אני אשאל את הרב, הרב אמר, תכניס אותו. הכניס אותו. הגאון מווילנה לומד בספרים, כל הזמן, כל הזמן, בלי הפסקה. אמר לו, גאון, מה אפשר לעשות בשבילך? אמר לו, יש לי 70 שאלות הכי קשות בפילוסופיה של החיים. תתן לי תשובות לפי היהדות. אמר לו, תתחיל לקרוא את השאלות. אומר לו, הרב שומע? אמר לו, תעשה לו, תקרא, תקרא. הוא בכלל בגמרא בכלל. אומר לו, תקרא, תקרא. אז הוא התחיל לקרוא, שאלה ראשונה. הרב עושה לו ככה, תקרא. הוא כותב בספר, הוא אותו אחד. הוא אומר לו, תמשיך, תמשיך, כותב, קורא, כותב, הוא קורא, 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 אחרי חצי שעה הוא התעייף כבר, הוא קרא איזה 40-50 שאלות, הוא אמר, כנראה הוא רוצה קודם כל שאני אקרא את כל השאלות, ואחר כך הוא יתחיל לעבור איתי שאלה-שאלה. אחרי שהוא גמר לקרוא את כל ה-70 שאלות, הוא אמר לו, אוקיי, אתה מוכן לתשובות? הוא אומר לו, כן, אתה מוכן לתת לי את התשובות? הוא אומר לו, בבקשה. התשובה לשאלה 1, 7, 9, 13, 17, 40, 57, ספר בראשית, פסוק כך וכך, ספר שמות, פסוק כך וכך, ספר ויקרא, תוך חצי דקה ענה לו על 20 שאלות. התשובה לשאלה 2, 4, 7, 18, 40, 50, 70, זה טטטטטטט, בתוך פחות מ-10 דקות ענה לו על ה-70 שאלות, אמר לו, סע לשלום. הוא נשאר עם הלשון בחוץ. הוא כותב, לראשונה בחיי, ראיתי מה זה גאון, שאנחנו לידו זה כקוף ליד אדם. מי? לא היה רשות משמיים. כל דור ודור יש את הרשות לגלות עוד סודות בתורה. זה הרי מאז ומתמיד. בואו נסיים. אמרת על הקוטל, יש אחד אמריקאי ש... מייקל דרזנין, הוא כתב ספר,
מעניין שאני הזהרתי את פרופסור ריבס לפני בערך 13-14 שנים, שהוא היה בקולומביה יוניברסיטי במנהטן, אמרתי לו, למה אתה לא כותב על זה ספר ורושם את זה כפטנט? מישהו יבוא ויגנוב ממך את הרעיון ויעשה מיליארדים. מה הוא ענה לי? לא מעניין אותנו הכסף. עד רבה שמישהו יפרסם את זה שכל העולם ידע מזה. בא אותו אחד, מייקל דרוזנין, עיתונאי יהודי אמריקאי חילוני, תפס טרמפ על ההמצאה שלהם, על התוכנה, כתב ספר, מחר עשרות מיליונים, נהיה מולטי מיליארדר, ואפילו הלך ליצחק רבין שבוע לפני מותו, כדי להגיד לו, בתורה כתוב שעוד שבוע ירצחו אותך. ככה היה כתוב בידיעות, כתבה שלמה. ואיתן הבר, שהיה יד ימינו של רבין, מעיד, נכנסתי לרבין ואמרתי לו, אומר, בא פה איזה אחד תימוני מאמריקה, ואומר שבתורה כתוב שירצחו אותך עוד שבוע בתאריך כך וכך. ואמר לו, עזוב אותי, רבין היה, נפנף אותו ברגע. ואמרו לו, תלבש שכפץ, הכל, השעננות, עלתה לו ביוקר. למרות שהזהירו אותו, תראו, זה דבר מעניין, לא יודע מה היה חשבונות שמיים פה שהוא יקבל עזרה, לא יודע, אני לא, זה צריך לדעת דעת עליון, אבל הנה ניתן לכם לסיום. בעמוד אחד בתורה, יש לנו כמעט 30 דילוגים שווים על כל מיני מילים שקשורות לעצים ולגן. בתורה כתוב שהשם יצר את האדם אפר מן האדמה והיפח באפיו נשמת חיים, והיא האדם לנפש חיה. כל הפרק הזה שמדבר עץ הדעת, טוב ורע, עץ החיים, עץ, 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 גן, גן עדן, זה העמוד שמדברים עליו הכי הרבה על חקלאות. מעניין, 30 מילים יותר שקשורות לחקלאות ולשדה ולגינות, מוצפנות פה בדילוג שווה. למשל, חיטה, גפן, ענב, ארמון, אבות, תמר, שיטה, ארז, בוטן, תהנה, ערבה, רימון, אשל, אלון, לבונה, שקד, עלה, סנה, לו, זית, אדר וכו', שעורה וגפת. כמה מילים כל אחת מהן בדילוג שווה. מקרה? כל כך הרבה מילים בעמוד אחד? לעולם לא יכול להיות בצורה אקראית יותר משלוש דילוגים שקשורות לאותו נושא באותו עמוד בספר בצורה אקראית. שלוש? זה כבר אחד לאינסוף. שניים זה אחד כמדומני ל-600 ומשהו מיליון. שלוש? אין סיכוי. מה הסיכוי? זה, מבחינה סטטיסטית זה בלתי אפשרי. 30 הראיתי לכם. לא שלוש. למי שעוד היה קצת ספקות. תודה רבה לכולם. שבוע הבא, יום ראשון, 8. אני אומר 8, אבל קחו בחשבון.